משנה לפני המוות הודיעו לרבים שלפי הקודים בתורה עומדים לרצוח אותו. ארץ ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, אשר נרצח בידי מתנקש. ראש הממשלה יצחק רבין נרצח, ולאחר הרצח עיתונאי אמריקני בשם מייקל דרוז'נין פרסם ספר שבו הוא מספר שכשנתיים לפני הרצח יצחק רבין קיבל ממנו מכתב, והוא מביא שם שמות של עדים שראו את המכתב הזה עוד לפני הרצח. במכתב הזה כותב העיתונאי האמריקני לרבין שהוא רבין על פי הצופן התנכי עתיד להירצח. ומדוע? הוא שלח אליו את הטבלה הזו. המקום היחיד שיצחק רבין מופיע בתורה בדילוג אותיות שווה, כל 4,772 אותיות. מי יכול בשכל אנושי בלי מחשב להגיע למספר כזה? אתה סופר 4,772 אותיות, מגלה את יצחק רבין, אבל הוא כתב לו, המילים הרוצח אשר ירצח את רעהו חותכות את יצחק רבין, אמר לו שלפי הצופן התנכי הוא עתיד להירצח. באותו מכתב הוא גם ציין לו שלא יזלזל, מכיוון שגם ג'ון קנדי, נשיא ארצות הברית שנרצח, התגלה בצפנים, גם הנשיא אנואר סאדאת, נשיא מצרים, התגלה בצפנים. Date of Anwar Sadat's assassination and the name of his murderer, a prince will be shot. A parade, 1981, murdered. Sadat, 8th of Tishri, a conspiracy, Khaled. Even the 1963 assassination of John F. Kennedy and the mysterious circumstances surrounding his death are highlighted in three formations. The first is President Kennedy to die, Dallas. The second names Kennedy's assassin, Oswald, marksman, name of assassin who will assassinate. Oswald's name is again present in a code sequence that depicts the events surrounding his death at the hands of Jack Ruby. Oswald, Ruby, and he will kill the assassin. The name of Robert Kennedy can be found in a grid next to his assassin, RF Kennedy, S. Sirhan. Within the same sequence, the code seems to suggest that Robert Kennedy would have become president of the United States in 1968, with the addition of the phrase, second ruler will be killed. אני הייתי באביב של 1994 כפרופסור אורח באוניברסיטת קולומביה בניו יורק. עכשיו, דרוזנין גר בניו יורק. אז הוא בא אליי, והראה לי את הטבלה הזאת שרואים עליה הופעה של מלה יצחק רבין. זו הופעה יחידה של מלה יצחק רבין בדרוגים שווים בתורה, והוא מצא שזה עובר במקום שכתוב הרוצח אשר ירצה. The former head of research and development of Israel's Ministry of Defense, General Isaac Ben Israel, was involved in one of the code's most startling findings when he was approached in September 1995 by journalist Michael Drosnin with a frightening Bible code prediction, the assassination of then Israeli Prime Minister Yitzhak Rabin. I first met Mr. Michael Drosnin in 1995, and he came to my office claiming that he has a method to predict the future based on the Bible. And he told me that Prime Minister Rabin is going to be assassinated in the next year. On November 4th, 1995, 2 months after General Ben Israel was approached, Prime Minister Rabin was assassinated. From time to time, he continued to come to Israel and give me more predictions. Some of them came true. Some of them were wrong. But he predicted, for example, that Ehud Barak will be elected to the prime minister long ago before Ehud Barak was even a candidate. וואו, סנסציה בעולם. גילינו שכל מילה בתנך אמיתית. יש קודים של העתיד. כל העולם עומד כמרקחה. סנסציה בעולם. אתם צורים מזים גם לרואים בולטים אחרים בהיסטוריה, כגון עליית היטלר, תרד פצצת האטום, רצח קנדי, נחיתת האדם על הירח, מלחמת המפרץ. הנה, The Bible Code, ה-Daily Mail, העיתון האנגלי,
הדיילי מייל, אחד העיתונים המפורסמים בעולם, מדבר על הקוד התנ"כי, שפתאום מגלים את כל ההיסטוריה בתוך התנ"ך עם מחשב. על ידי הפיתוח הטכנולוגי מסוגלים לגלות דברים חדשים. גם מקובלים יכולים לגלות את זה, בלי קשר לזה. גם רבנים גדולים יכולים לגלות את זה. אבל איך הם, אנשי המדע, יכולים לגלות? זה על ידי המחשב. הריב, א' סיוון, תו שינון זין, פה הטעות שהייתה עם ההתראה של רבין. רבין קיבל התורה ממוקדת, אבל היועץ שלו אמר לו, אל תתייחס, התנ"ך לא רלוונטי. שימו לב, מה המכתב שרבין קיבל? אפתח בברכת שנה טובה, לך, ללאה, ממני ועליזה, וכולו וכולו, הוא כותב, שולשום התקשר לביתי אדם בשם מייקל דרוזנין. אגב, זה מובא, המכתב הזה שקיבל רבין יותר משנה לפני המוות, מובא במעריב. זה מתוך מעריב, שימו לב, ירושלים, 3/9/94, שלחו לו את המכתב. פורסם, זה פורסם בסוף שבוע 97. אפתח בברכת שנה טובה וכולו וכולו וכולו, הוא אומר, התקשר לביתי אדם בשם מייקל דרוזין, יהודי אמריקאי, עיתונאי ידוע, שעבד בוושינגטון פוסט וביקש להיפגש איתי. הוא ישב, הערב ישב כמה שעות בחברתנו, והוא אומר, מספר על מתמטיקאי גאון בישראל שבשיטת סופר מיוחדת אשר אושרה על ידי גדולי המתמטיקאים בעולם, מסוגל להקיש בחישוב מיוחד על אותיות התנ"ך על אירועים שונים שהתרחשו במהלך ההיסטוריה. ופגע בול לגבי מלחמת המפרץ או כוכב שביט וכולו וכולו. הוא כותב לו, שימו לב, מה המכתב שמעבירים לרבין? הפעם הראשונה ששמך המלא מופיע בקוד, המילה רוצח אשר ירצח חוצות אותו, הסביר דרוזדין ומכתבו לרבין, אסור להתעלם מכך שגם מעשה הרצח של סעדת, של האחים ג'ון ורוברט קנדי הוצפנו בתנ"ך. אני חושב שאתה בסכנה גדולה, אבל אתה יכול גם למנוע אותה. אם אנחנו נשאל, מה זה אתה יכול למנוע אותה? אם זה כתוב בתנ"ך, איך אפשר למנוע? התשובה היא, בתנ"ך יש שני מסלולים לכל בן אדם. כל בן אדם יש לו שני מסלולים ששניהם נמצאים, ובן אדם יכול לשנות מסלול. יכול לשנות מסלול, זה בחירה חופשית שלו. התורה נותנת לבן אדם בחירה חופשית, נתתי לך את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, וממליצים לנו, הוא בחרת בחיים. זו המלצה, המלצה, כדאי לך לבחור בחיים, לבחור את המסלול הזה. שני המסלולים נמצאים, מסלול איך הוא יחיה במסלול מסוים ואיך הוא יחיה במסלול אחר. מי גילה את הקוד הזה? מתמטיקאי גאון בישראל שבשיטת צופן מיוחדת לו ואשר אושרה על ידי גדולי המתמטיקאים בעולם, מסוגל להקיש מחישוב מיוחד על אותיות התנ"ך, על אירועים שונים שהתרחשו במהלך ההיסטוריה, פגע בול לגבי מלחמת המפרץ. למשל, דורון וינסטון, עם הקוד הזה הוא עבד במחשב, הייתה מלחמת המפרץ, היה מתח, לא ידעו, יהיה טילים, לא יהיה טילים, מתי זה יהיה? נפל הטיל הראשון, כשהוא ראה שהכל עובד לפי התוכנית, הוא הלך לישון בשקט. הוא אומר, עכשיו אני רגוע. הכל מסודר, המפה עובדת חזק. פגע בול! Bible code proponents also assert that codes were used to assist Israeli intelligence in the 1991 Gulf War. Dr. Eliyahu Rips in Israel, prior to war in Iraq, looked for possible dates that missile, Scud missile, could be fired from Iraq into Israel. And they came up with a certain number of dates, and the stories are that they passed these to the Israeli intelligence agencies who used this information and also used it to brief the prime minister. מה גילו בעיתונות העולם? שימו לב, תראו מה זה. בעיתונות העולם גילו דבר מדהים. הקוד התנ"כי. הגויים, לא יהודים, גויים מודיעים. זה ספר אלוקי שכל התוכניות העתידיות נמצאות. have discovered a hidden code, גילו קוד סודי בתוך התנ"ך שמתעד כל מאורע בהיסטוריה. דבר מאוד מעניין. חבל שהיהודים לא יודעים את מה שהגויים יודעים. כן, זה תחזית מדהימה.
שלום רב לכם, אנחנו במהדורת חדשות מיוחדת בכיכר מלכי ישראל, היו יריות לפני שעה קלה. כן, שומע אותך, אנא המשך. יעקב, אנחנו שומעים את האנשים מאחוריי. כן. יצאה ההודעה של איתן אבר. ואופיר פינס, אני חייב להפסיק אותך, יש עכשיו הודעה רשמית מבית החולים איכילוב בתל אביב, ראש ממשלת ישראל יצחק רבין נפטר כתוצאה מן ההתנגשות. ראש ממשלת ישראל נפטר כתוצאה מן ההתנגשות. הודעה רשמית של בית החולים איכילוב. טוב, אנחנו צריכים לאסוף את עצמנו קצת. המתנקש אגב, סטודנט למשפטים בן 27. ב-4 בנובמבר 1995 נערכה בכיכר מלכי ישראל בתל אביב עצרת תמיכה בהסכמי אוסלו. לעצרת קדמו הפגנות ימין רבות ואווירה ציבורית קשה בעקבות החתימה על ההסכמים והפיגועים הרבים שהתרחשו באותה העת. בתום העצרת, שכותרתה הייתה כן לשלום, לא לאלימות, ירד ראש הממשלה יצחק רבין במדרגות אל עבר מכוניתו. מאחוריו הגיח יגאל עמיר, סטודנט למשפטים מאוניברסיטת בר אילן, וירה בגבו של ראש הממשלה 3 כדורים קטלניים. הניסיון להסתיר את מה שקרה אז נמשך עד היום הזה. האשמת הימין ממשיכה עד היום הזה. ואיך אני יודע שזה השתקה? 25 שנה הייתי בחיל המודיעין. ראיתי עשרות אלפי מסמכים שכתוב למעלה סודי ביותר. לא סודי ביותר, ביטחון מקורות, לא לסוף מקורות. הצדקה מלאה. גם מסמכים לא חשובים, סודי ביותר. גבירותיי ורבותיי, חקירת רצח רבין, חלקים גדולים ממנה נמצאים עד היום כמסמכים סודיים ביותר. זה אחד מהם שהגיע לידיי בדרך חוקית להפליט. ארגזים של חומר סודי ביותר. המסמך הזה זכה לכותרת סודי ביותר אך ורק מכיוון שעולה ממנו ספק האם יגאל עמיר ירה ברבין. השימוש שעושה הפרקליטות, אגב, מי שהייתה פה נציגת הפרקליטות במסמך הזה זו רות דוד. אני קורא מכאן, מבמה החשובה הזאת, וזה מוקלט וזה ישודר, אני קורא להקים ועדה אמיתית שתבדוק את רצח רבין. מי שעושה את זה, מי שעושה את זה כבר שנים זה פיזיקאי דגול נחום שחף, שיש לו רשימה כזאת של תארים, אבל התקשורת משתיקה אותו, הפוליטיקאים רודפים אותו, המשטרה עדיין לא הגיעה אליו, אבל היא עדולה עוד להגיע אליו, הפרקליטות ומעל כולם התקשורת. גבירותיי ורבותיי, תרבות ההשתקה, תרבות ההחבאה ותרבות הסודי ביותר על כל מה שלא משתלב עם האג'נדה של מי שרצה להפליל את הימין ברצח רבין. ועכשיו אני מטיל פצצת אטום. מי שכנראה, על פי החשד, על פי הסימנים, רצח את רבין, היה אדם שראשי התיבות של שמו זה יוד רייש, לא יצחק רבין. יוד רייש. מי שעמד מאחורי העניין הזה, כנראה פוליטיקאי מוביל,
שרצה לחסל את יצחק רבין מכיוון שהוא רצה לצאת מהסכמי אוסלו. אני קורא מכאן להסיר את הכותרת השקרית סודית ביותר מעל המסמכים שלא משתלבים עם התיאוריה שהימין רצח את רבין. הגיע הזמן, 24 שנים שהימין מוכפש, שהאוניברסיטה שלי בר אילן מוכפשת, שכולנו מוכפשים בגלל מה שאולי לא יגאל אמיר עשה. והוא יושב בכלא בבידוד. למה בבידוד? כדי שלא יגיד את האמת לאף אחד. גבירותיי רבותיי, מכאן לחקירה. טוב, דוקטור מוטי קידר, אתה שומע את עוצמת התגובות והטלטלה שהדברים שלך עוררו, וכל מי ששומע את זה מהצד אומר, מאיפה זה בא? הרי אנחנו מכירים אותך, אתה פרשן מופיע בערוצי טלוויזיה, בעל טור, ולשמוע מין אמירה כזו מאדם כמוך, אתה שואל את עצמך מאיפה זה בא? טוב, דבר ראשון אני אומר כאן לכל העולם דרככם, הרי כולם מסתכלים אצלכם, שכל מה שאני אומר כאן, כולל מה שאמרתי בכיכר, לא קשור לבר אילן, לא מקרוב ולא מרחוק. זה לא על דעת האוניברסיטה, זה לא השטח שלי, זה לא המחקר שלי, זה, כל מה שאני עושה זה כאזרח מודאג, שלאחרונה, ואני ניתקתי את עצמי מהסיפור, כי אני הייתי בהפגנה ההיא שרבין נרצח, כי אז אני הייתי פעיל בתנועת נתיבות שלום, שהיא האחות הקטנה והדתייה של שלום עכשיו. אוקיי. Okay. וכל הסיפור ההוא של רצח רבין היה לי טראומה, ואני פשוט התנתקתי ממנו. אז איך מהמקום הזה אתה מביא את התיאוריה הזאת? אתה יודע, זו תיאוריות קונספירציה שאתה אומר, לא, איך לא, לא, אותו כדע הוא אומר דבר כזה? אתה זאת המילה קונספירציה. אני השקעתי 4 שעות, ישבתי עם בן אדם, שחקר את הנושא הזה 20 שנה. אני, כלום. הוא 20 שנה חוקר את זה. הוא פיזיקאי ששמו נחום שחף. אבל יש עוד. יש אחד בשם פרופסור אריה זריצקי. אוקיי. מוכרים, זה אנשים של תיאוריות קונספירציה, אבל בין האנשים, סליחה, שנייה, בין האנשים, הסליחה, הזויים האלו לבינך, יש מרחק גדול. איך אתה מביא את זה לכיכר בסופו של דבר, ואומר, גם אם הוא אמר לך שזה משהו גילה? יקירי, עשית לי את השירות הכי טוב, אמרת עליהם הזויים. למה? כי האנשים הללו לא מוכרים בציבור, לא הולכים בתקשורת, ולכן אפשר לתייג אותם כהזויים, כמו שעשית מי אמר. אני שואל אותך, כי אני מכבד ומעריך אותך. אני שואל אותך, כי אני מכבד אותך. אתה, מהבדיקות שאתה עשית... אני מבקש להשיב. קל היה לתייג אותם כהזויים, מכיוון שאין להם פוסטשר תקשורתי, לא מכירים אותם, הזויים ושלום, קונספירציה. פתאום בא בן אדם, שהוא יוצא ונכנס באופנים שלכם, כולל האופן הזה, 20 שנה, אי אפשר לתייג אותי כי הזוי, כי מה תגיד למאזינים שלך, שמה, כל שנים הבנו פה הזוי, ולכן זה עלה לרדאר התקשורתי. נכון. עכשיו, מה שקורה הוא, תאזין למשל ביוטיוב להרצאה של פרופסור אריה זריצקי, 15 דקות, תקדיש מחייך, מותר לך, שהוא נותן הרצאה על האי-בהירויות. והאי סדירויות, שמה שקרה שם, למה מישהו צרק סרק רק, סרק סרק, למה יש לרבין פצע כניסה מקדימה, אמיר היה מאחוריו, ועוד לפחות 60... זה נורא ברור, דוקטור קדר. זה נורא ברור בכלל. שנייה, אתה איש אקדמיה. אני איש אקדמיה. ואני מניח שבמחקרים שלך אתה ודאי בודק, אני מכיר גם את התיאוריות האלה. יקיר, אני פה לא עובד כאיש אקדמיה. אני מכיר גם את התיאוריות האלה, אבל אני מכיר גם את ההסברים לתיאוריות האלה. איזה הסברים? על החור השלישי שאין בכלל שם עופרת, זה בכלל לא מכדור. ועל 3 יריות שאמר אפרים סנה, הוא אמר, אמרתי זה שעה אחרי האירוע, וברור שיורם רובין הוא זה שנפגע. אתה עומד על במה, שנייה, עומד על במה, ואומר, לא יגאל אמיר רצח אותו. אתה באמת... אמרתי אולי. אתה באמת, אתה מבין אבל את המשמעות של הדברים, אתה באמת חושב שיש סרט שיגאל עמיר לא הרג את רבין, לא רצח את רבין? א', אמרתי אולי. אוקיי, אז א', כדאי לצטט, ראוי לצטט אותי נכון. אמרת שיוד רייש, כנראה התכוונת ליורם רובין לאיש השבת. אז אתה אומר, אני לא יודע. מי אותו יוד רייש, הוא זה שהרג? יקירי, תקשיב טוב. לצערי הרב, האירוע בכללותו, לא יגאל עמיר, יגאל עמיר נבלה. הוא רצה לרצוח את ראש הממשלה. הוא ירה? יגאל עמיר ירה? אתה מסכים? אתה אמרת. לא, מה אתה אומר? עזוב, אני יודע שיגאל... אתה לא יודע? אולי היה לו פיקות? לכן צעקו סרק סרק? אולי היו לו פיקות וזה עשרה? דוקטור, אני רוצה לראות לך דברים שאומר יגאל עמיר עצמו, בחדרי החקירות. הנה, תראה. הספרות המקצועית מלאה טונה של אירועים של הודעה
שלא הייתה נכונה. מה שאני דורש, אני אגיד לך מה אני דורש. אני חייב לומר, אני מכיר אותך הרבה שנים, אני המום שאני שומע את הדברים האלה ממך. אני צר לי שאתה המום. המום. צר לי. אני השתחררתי מההלם הזה. אוקיי. אני אגיד לך למה. אז מה שאני דורש. יואן רובין רצח אותו, איש שבק רצח אותו. לא, אני לא אמרתי, לא תשמע אותי אומר את זה. אמרת יוד ריש. יקירי, יש חשוד, אני לא אומר שום משהו השם. עכשיו תקשיב טוב, מה אני דורש? אני דורש הקמת ועדת חקירה שתחקור לא רק את מה עשה יגאל עמיר או מה לא עשה ובהשפעת מי, אני דורש ועדת חקירה ממלכתית שיהיה לה סמכות א', להעיד כל אדם שהיא רוצה גם בעל כורחו, ב', תיתן מורטוריום, זאת אומרת חנינה מראש כמו שעשו בקו 300 לכל מי שיופיע בפני הוועדה הזאת בחובה. תגיד, מי רוצה לשקר את כל המדינה? אין לי מושג. 24 שנים ולהמציא סיפור שיגאל עמיר רצח. אין לי מושג, אבל תקדיש רבע שעה מחייך. אבל יגאל עמיר הודה, ואח שלו גם הודה. שוב, אני אומר לך. והיה משפט. הספרות המקצועית בקרימינולוגיה. דוקטור קידר, שנייה, אני מבין שיש ספרות. כולם משקרים, כולם קונספירטיביים. אני אומר, מה עם האחריות הציבורית שלך? אני באמת שואל, אנחנו נמצאים בעידן שבו, אתה יודע, אנחנו פורקים עול מהכל. נגד ראש הממשלה, נגד מוסד הנשיאות, נגד הכנסת הפוליטיקאים, נגד בתי המשפט, נגד המשטרה. מה, השבא, כל המדינה משקרת, הכל פה איזושהי קונספירציה אחת אחת, כדי מה? כדי להגן על מי? אני, ותראה, אני לא קטלקניה. אני סגן אלוף ב-8200, והענף המרכז ששירתתי בו מסתיים בספרה 9. אלפים מהצופים שלך עכשיו נופלת להם הלסת. בסדר? שם שירתתי 25 שנה. אוקיי. אוקיי? הלאה. אני 25 שנה באקדמיה, ברוך השם, וגם אצלכם פה רץ מאולפן לאולפן. אני האחרון שאפשר להגיד עליי שאני אדם הזוי. לא אמרתי לרגע את המילה הזוי. יפה. ואני שואל אותך. לא, קראת לכל מיני אחרים. לא. עכשיו שים לי. ולא לך, ואמרתי, כי אני מתפה ממך לאיזושהי אחריות ציבורית. יפה. יש אנשים ששומעים את זה. מצוין. והדבר הזה מחלחל, ובאמת אומרים לעצמם, אולי יגאל עמיר לא רצח. מצוין. עכשיו תקשיב. אחרי שאני השקעתי 4 שעות, כמה זמן השקעת במחייך? עשרות שעות בלראות הקלטות, בלראות סרטים, בלראות הרבה. יפה. לטענתי ולתחושתי, כאדם סביר למדי, כן. להערכתי עולים, יש פה בעיות של סתירות מיני איזה ובי. איזה סתירות? איזה סתירות? רגע, אתה רוצה עכשיו לתת לך את כל 40 הבעיות? לא, תן לי 3 בעיות עיקריות. א', מי ולמה צעק סרק סרק? סתם אנשים לא הולכים בחוב צועקים סרק סרק. נו, אוקיי. מה אתה עושה מככה? מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? במי צעק? מה, אתה לא מבין מה הבעיה פה? מה הבעיה בזה? אולי מישהו ידע שיגאל עמיר אמור להיות לו כדורי סרק. אוקיי, 2. אולי היו לו כדורי סרק. אני לא יודע. צריך לבדוק. הלאה, 2. הוא פונה משם. יצחק רבין נופל אחרי שהוא יורה עליו. יש עדויות, יש עדויות שהוא הלך לתוך הרכב, שהוא ככה הסתכל על מי שיורה. יש עדויות. הלאה. הוא פונה משם ברכב, בקדילק, ברכב שרד. הוא הגיע לאיכילוב. כך לפי המסמכים של הניון. הוא הגיע בניידת נתן. מי החליף אותו ואיפה? הלאה. איך זה מגן ומקל על העובדה שיגאל עמיר עשה את זה? יקירי, 22 דקות עברו מרגע היריעה ב-9.30 או 9.31 עד שהוא הגיע למיון. הדרך מכיכר מלכי ישראל אז, לאיכילוב זה 800 מטר. מה זה אומר? ברגע אתה עושה זה יותר מהר. מה זה אומר? מה זה אומר שיש פה עובדות בגלל שזה יתקן בכמה דקות? שלא נחקרו. יש פה השבק לא חקר, המשטרה לא חקרה, אתם משפט לא חקרו. אני לא יודע. יש, האירוע ככללות, אני אגיד לך למה. שמעת אפילו, אגב, שראש הממשלה אמר שאלה דברי הבל. ניב, תקשיב. על פי שיטת המשפט הישראלי, ברגע שיש לך הודעה שנאשם, אין שלב ההוכחות. לא צריך. אבל יש הודעה, יקירי. ואין חרטה של יגאל עמיר. פעם שלישית אני אומר לך, יש בספרות הקרימינולוגית, ככה, דיונים במה קורה עם הודעות, ואיך, כמה אפשר לייחס לממינות. ושחזר, כשאתה תחקר, בעיה צילום. כשאתה תחקר תקופה ארוכה, מבוקר עד בוקר, כן. אתה תודה גם ברצח הבל. אוקיי? לכן אני אומר לך. זה צולם, הוא שחזר. ובצילום הזה הוא ארוך. הצילום הזה הוא ארוך. פה ראיתו עכשיו מה ששידרת, יש שם קפיצה. אתה לא, אתה רואה, אתה ישבת, ראית את כל החקירות? לא ראיתי, אני כולי בעסק הזה כבר חודש. רק עד עכשיו, עד היום, 24 שנים. שאלה אם לא היית צריך להיות יותר אחרי, בגלל שאתה בעסק הזה, רק אחרי 4 שעות עם שחף? מנחם שחף, פוצץ לי את השכל. טוב. ואני יש לי קצת שכל. בסדר? לכן מה שאומר... שורה תחתונה, מילה אחרונה, כי כשמלאים אותם, ראש הממשלה הגדיר את הדברים האלה כדברי הבל. אתה לא חוזר בך מהדברים האלה? ראש הממשלה, אני מעריך אותו מאוד, הוא כרגע צריך להקים ממשלה. הוא כרגע יש לו עניינים של איראן ועניינים, הוא לא צריך לעסוק בעניינים מלפני 24 שנים, ולכן... אתה לא חוזר בך מהדברים האלה?
ממה איזה דברים? מהדברים האלה שהטלת ספק בדברים שעשו, החליטו פה בתי משפט, משטרה, שבק, שיגאל עמיר רצח, מההודעה שלו. כאשר ישכנעו אותי שכל הסימנים שיש מסביב, ויש עשרות של דברים שלא משתלבים עם הגרסה הרשמית, שכולם בסדר, אני אחזור בי. עסק, אני אבוא לפה בשביל להגיד שאני חוזר. דוקטור מוטי, כדאי, ביקשת כמובן לא להיות עם עוד אנשים. יקירי, מה שאני שמעתי בארבע שעות מנחום שחף, פוצץ לי את השכל, ואני יש לי קצת שכל. בסדר? לכן מה שאני... מההפגנה בפתח תקווה, ששם דוקטור מוטי קדר עלה ואמר, לא יודע אם הוא דייק בבחירת העיתוי, שיגאל עמיר לא רצח את יצחק רבין, אלא מישהו אחר, הוא אפילו נקב בראשי תיבות, של הרוצח החשוד בעיניו. אתמול, סערה ציבורית גדולה, ראש הממשלה מתייחס, אוניברסיטת בר אילן כבר מבטלת דוקטור קדר את נסיעתו לחוץ לארץ וכו' וכו'. 24 שנים אחרי רצח ראש הממשלה, שוב עולה תיאוריה סביב הפצע הפתוח הזה בחברה הישראלית. מי שפותח שוב את הפצע הזה הוא נחום שחף. שלום נחום. אהלן נחום. דיר קריב, שלום עליך גם. שלום. כבר על אישור. בין היתר, אתה האדם שהוכיח שמוחמד אבו דורה, אדורה, לא נהרג על ידי כוחות ישראלים. הוא בכלל לא נהרג, זה היה מבוים. זה היה מבוים. כן. אתה פיזיקאי, איש מדע מוערך. היית בסוד העניין של רצח רבין מההתחלה, דליה רבין פנתה אליך לחקור את הנושא, ועוד ועוד. כאילו, אתה לא מההזויים, נכון? אני כן מההזויים. אתה כן מההזויים. אני שייך למחנה ההזוי, בואו נדייק. אוקיי. אוקיי. מה אתה אומר? תן לנו את הבסט. למה אתה חושב שיגאל עמיר לא רצח... כל הזמן יש ראיות חדשות. אבל צריך להתחיל מהבסיס, כי הבסיס מספיק. מה הבסיס? כאשר משפחת רבין... מבקשת, דורשת, לפתוח את החקירה מחדש, ב-99 כל העיתונים בישראל דיברו על אותו דבר, על הבקשה של בני משפחת רבין לפתוח את החקירה מחדש. עכשיו, הוא לא רק ראש ממשלה של כולנו, הוא גם אבא של המשפחה, אבא נהרג. נו. והמשפחה מתחננת ויש לה בסיס לבקשה. דליה מספרת שאימא שלה, אמא שלה עמדה מטר מהווירתה שיצחק לא נפגע. אז מה קרה? אז מה בעצם אתה מתחיל לבדוק מהנקודה הזו? מה אתה חוקר? אז קודם כל, צריך להתחיל עם הבסיס, והבסיס בעצם אומר הכל. אני רק הוספתי ובעצם הוכחתי שהצילומים, אתם רוצים לנקודה האחרונה? אני אגיד לכם. הנקודה האחרונה שהצילומים שבהם רואים את יגאל עמיר יורה, גם בערוץ 2. וגם אצל נוני מוזס, הם פוטושופ. הצילומים האלה הם מפוברקים. שצולמו מהגג שם של ה... של רוני קמפלר. כן. הצילומים האלה מפוברקים. עכשיו, אם אתם רוצים שאני אתן קצת פיזיקה, אני יכול לתת קצת פיזיקה. כן, אנחנו רואים את הרשף שם של ה... נכון. עכשיו, כשיש לך רשף, תיקח בלילה, היית שם... אתה מומחה לבליסטיקה, אתה איש מדע, במדעי הפורנזיקה של הבליסטיקה, נכון? כן, גם בתחום הזה, אני הייתי יועץ למזאפ, פיתחתי מערכות עבור המזאפ, עשיתי ניסויים עבור המזאפ. מה אנחנו יכולים ללמוד? עכשיו, מה אנחנו רואים שם? רואים רשף, עכשיו, הגודל של הרשף הוא גדול פי 10, הנפח הוא פי 1,000. תיקח גפרור בלילה, כשחשיכה, תדליק אותו, הוא צריך להעיר את הסביבה. פה אני מסתכל, הרשף גדול, הנפח גדול פי 1,000, והוא לא מאיר שום דבר. איך יכול להיות שלא מאיר? זה בניגוד לחוקי הפיזיקה. המסקנה הייתה פשוטה שהרשף הזה הוא פוטושופ. אלא אם כן אתה לא מאמין בחוקי הפיזיקה. אני עדיין לא היה פוטושופ ב-92. אלא אם כן עוד לא היה פוטושופ ב-92. או פיזיקה. היה שלוש שנים קודם. וואלה. כן. זאת אומרת ש... ואז שאני מתחיל לבדוק, אני רואה שבשלב מסוים, בחלק מהחומרים, אין יגאל עמיר ואין פוטושופ. זאת אומרת, מה קרה בעצם? אין רשף. בעצם, מה קרה? כשרוני קמפלר העביר את החומר לערוץ 2, בעצם עוד לפני כן הוא העביר את זה לוועדת שמגר,
הוא עבר דרך, ראיתי שיש שם תוספת של שתי דקות, יש את החומר של קמפלר של 8 דקות, ואחר כך יש עוד 2 דקות שעשו שם כל מיני עיבודים וכל מיני דברים. ואז אתה, כמו שאמרתי, אתה קודם רואה שהרשף לא קיים. סליחה, שם כן רואים את הרשף, אבל כשמעבירים את זה למאסטר, ואתם מכירים את הנושא, מעבירים את זה למאסטר, ועכשיו שצריך להציג את זה, אם רוצים לעשות פוטושופ, אז על המאסטר, במאסטר לא נוגעים, מוסיפים באחד העתקים, מוסיפים את הפוטושופ. אבל עברו כמה שנים, והאדם שהגיע בהמשך כנראה לא היה מודע ולקח את המאסטר המקורי, ובמאסטר המקורי אין יגאל עמיר ואין רשף. איפה המאסטר המקורי? בערוץ 2. לא יודע אם הוא אצלכם או בערוץ 13, בערוץ 12, אני לא יודע. טוב, אז בעצם הסיפור שאתה מספר הוא שיגאל עמיר, אני לא יודע אם ירה או לא ירה, אבל שיצחק רבין נכנס חי ובריא לתוך הרכב, ושם הוא חוסל. על ידי מי, על ידי מי הוא חוסל ובהוראת מי? מה הסיפור שאתה מספר? הסיפור הוא מאוד פשוט. אני, הייתה לי שיחה ארוכה עם התובעת, פנינה גיא. אני שלחתי העתק קטע מהשיחה בינינו. ואני אתאר מה קרה, ואם תרצו, אני יכול להשמיע את ההקלטה של קטע קצר. תראו את הקטע, דווי. לא, אין לנו אותו. אז אם תרצו, אני אביא פה. אני שלחתי לכם את זה. לא, אין אישור להשמיע את זה. כן, יש דברים שהיו. אוקיי. ואני אתאר מה קרה. ואני אומר לה, לפלינה גיא, אני אומר לה, אתם יודעים שהרי ב-2005 הצגתם בתוכנית תיק לא סגור, רואים חולצה, בחולצה חור מקדימה, פה למטה, ואותו חור תואם גם בגופייה, ואז... אבל לא בגופה, רק בגופייה. אין בגופה חור מקדימה, רק... בחולצה ובגופייה, אוקיי? לא בגופה. ואז, עכשיו הוא אומר רק בגופה. לא בגופה. הוא אומר שלא בגופה, אלא רק בחולצה. איש הסתיר מהגופה, אבל פרופסור ברבש, ברעיון לערוץ 2, אומר מפורשות שיש חור בחזה מקדימה, שיצא ממנו דם, הקליע פגע בכלי הדם הגדולים ליד הלב ונתקע בעמוד השדרה. וזה הוא אומר ברעיון לערוץ 2. אז יש לנו פה מסלול שלם. חולצה, גופייה, חור בחזה, כלי דם, אוקיי, מה זה מוכיח? זה מוכיח שמישהו ירה מלפנים. מלפנים ולא מאחור, כמו שלכאורה יגאל עמיר עשה. נכון. אוקיי. אז זה על התחלה. עכשיו, אני, מה שיותר מפריע לי, איך זה שמשפחת רבין, אני, כשאני הגעתי לדליה רבין לכנסת, היא הייתה אז סגנית שרת הביטחון. אני מגיע אליה לכנסת 24 ביולי, רשום אצלי 2000. ואני שואל אותה, ושמעתי שאימא שלה נשברה ואמרה לה, היא אמרה, אני נשברתי, תמשיכו... אתם, פנתה לדליה וליובל, בעצמכם. ואני שואל אותה, האם זה נכון? היא אומרת לי, כן, זה נכון. זאת אומרת, משפחת רבין מתחננת לפתוח את החקירה מחדש. אוקיי, אבל זה לא אומר... וכולנו, רק רגע, קודם כל, לא יכול להיות מצב, גם אם זה היה לא משפחת ראש הממשלה, אלא אנחנו מדברים על סתם איש פשוט מרחוב. יש לכם ממצאים... שמוכיחים שאב המשפחה נרצח, תעזבו ראש ממשלה, אב המשפחה נרצח, ויש פה גם האימא רואה וגם עדויות, ואז, ואנחנו כולנו קיים לבקשה הזאת. אומרים ממרכז רבין, לתיאוריה הזאת מדובר בשקר ממוחזר, דליה רבין מעולם לא ביקשה ממך שום דבר. אז אני כבר מודיע עכשיו, אם זה רשמי, שאני הולך לתבוע, עכשיו, אני מצהיר, אני הולך לתבוע את דליה רבין בבית המשפט, ושם אני אציג הקלטות. הרי אנחנו לא לגמרי פיירים, קצת פיירים כן, אבל לא לגמרי. ושם אני אציג את ההוכחות שדליה רבין ביקשה ממני, והעבירה את הבקשה לפרופסור פרייזל, גנז המדינה. יותר מזה, דליה מתקשרת אליי, כשהייתי שם, ביקשתי ממנה לראות את הבגדים, ושיעזרו לי, והיא העבירה בקשה לגנז המדינה, פרופסור פייזל.
וכשאני מגיע אליו, הוא אומר לי, נתנו לי באמת לראות חומרים מאוד מסווגים, הנה אתם רואים חומר סודי ביותר, שבו נפנף מוטי קדר. סודי ביותר, כן. עכשיו, אם תסתכלו בדף הבא, תראו שזה דיון פתוח. לתיים פתוחות. זאת אומרת שאחרי שהם ראו מה שמופיע פה בעדויות, רק אחרי שראו מה שמופיע פה בעדויות, כיסו אותם עם סודי ביותר. זאת אומרת, עכשיו, מה יש פה בעדויות? קודם כל, תסתכלו מה מופיע בדף הראשון. נפתלי דמתי. תסתכלו מהרשימה של המקוטבים שם. אחד מהם זה היועץ המשפטי לממשלה, מיכאל בן יאיר. והנציגה שלו בוועדת שמגר הייתה רות דוד. ואם תסתכלו בתוך הדיון, תראו שרות דוד השתתפה בדיון. אנחנו מצור. מי רצח את רבין בעיניך? מי שישב לידו במושב האחורי. זה אותו ידוע? אנחנו יודעים מי הוא? תראי, הטענה הרשמית שזה היה יורם רובין, אני אומר את השם, שזה היה יורם רובין. אתה אומר בהנחיית שמעון פרס. תראה. אנחנו חייבים לצאת ונחל. תראה, אני אומר לגבי שמעון, אין לי הוכחות ממשיות לגבי שמעון פרס, אבל יש הוכחות נסיבתיות. אני מראה את ניסוי הירי שעשיתי, כן? עם אותו סוג אקדח. ועם אותו קליה. זה משוחצר, לא הדבר האמיתי. כן. זה עם אותו אקדח ועם אותו קליה, כדי לבדוק את העדות, אני מופיע פה, כן. כדי לבדוק את העדות של ברוך גלדשטיין, ברוך גלדשטיין טען שהירי במותן השמאלית היה ירי מגע, ורבין הרגיש... שזה ירי מגע, ככה. כל אלה ירי מגע. כשאתה רואה שזה מתנפח, הגזים נכנסים. מה אני רואה פה? כי אני רוצה להשאיר זמן לדביר. אתה רואה פה שבירי מגע העסק נקרא בגדול, מתנפח וקורע, ובטווחים גדולים תראו כמה חורים קטנים. ואצל רבין מה היה? אצל רבין, במותן השמאלית, היה ירי מגע. אומר את זה המומחה הגדול של משטרת ישראל, שנחשב אחד הגדולים בעולם. אבל כאילו יגאל עמיר ירה מרחוק. ואני בדקתי את מה שהוא אומר, וקיבלתי את אותם תוצאות. רבין ממשיך, יגאל עמיר שולח יד כדי לשלוף, ועכשיו זה קורה. וראיתי שהוא מכניס ממש רגל למכונית ושמעתי שלוש יריות. את ראית את ההבזקים מאיפה הם הגיעו? ראיתי את זה ממש מאיפה שהיה ראש הממשלה הגיעו. כשירדנו במדרגות הוא ירד לפניי מוקף המפתחים שלו, בדרך כלל זה כך שהם מקיפים אותו, ולכן גם אף פעם לא חשבנו שיכול לקרות כזה דבר נורא. ואני אחריהם, ופתאום נשמעו היריות, והוא נפל על הרצפה מיד, והם כולם נפלו עליו. ולי אומרים, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, דוחפים אותי לאוטו אחר ומריצים אותי משם כמו באמבולנס.
עם צפצופים ושריקרוקים, ועברנו את, באור אדום, והגענו עד המטה של השבק. ואני כל הזמן שואלת, ואיפה יצחק? נקודות הכי, שהכי מציקות לך, נכון? זה נכון, מפני שאני חיה עם הזיכרון הנורא של הטלפון של אמא בערך 20 רגע אחרי הרצח. כשהיא כבר במתקן השבק או היא עדיין באוטו? היא מצלצלת אליי ואומרת לי, דליה, שמעת מה קרה? ואני אומרת לה לא, והיא אומרת, ירו באבא, אבל זה לא אמיתי. עכשיו, זה עדות מאוד אותנטית. אז אני אומרת לה, מה זאת אומרת ירו באבא? היא אומרת ירו באבא, אבל הם אומרים שזה לא אמיתי. עכשיו היא חוזרת ואומרת שגם האנשי הביטחון שלקחו אותה במכונית, חטפו אותה משם, הכניסו אותה למכונית ואמרו לה, אנחנו, זה לא אמיתי ואנחנו לא יודעים פרטים. מה שיכול להיות אגב דליה רבין, דברי הרגעה שאולי הם אפילו ניסו להרגיע את עצמם, כלומר יכול להיות שאין כאן כוונת מכוון. יכול להיות, אמא שלך הייתה הרי רחוקה כמה היא מטרים. היא לא הייתה רחוקה, היא עמדה ממש מעליו. היא עמדה ממש מטר מאחור. ארבעה בנובמבר. שלום למורדי ישראל, שלום לך, ישראל. שלום נחמה, שלום עטילה. שלום רב. תגיד, כן, נחמה. מורדי, היית שם כעיתונאי? הייתי שם כסטודנט לתקשורת. כסטודנט לעיתונות, כן. ואתה רואה מול העיניים את מה שאף עיתונאי לא חושב שאי פעם יראה בעצם. בהחלט, בהחלט. אני רואה שם את הנורא מכל, משהו שאתה לא מאמין באותן רגעים שזה קורה. אבל בוא תספר לנו איפה בדיוק עמדת. עמדת באיזה מרחק ממקום. אני עמדתי מאחורי גבו של ראש הממשלה יצחק רבין. מה שקרה באותן רגעים זה שהמאבטח שהיה אמור לשמור על גבו של ראש הממשלה, הוא פנה לאחור, והחלל הזה נשאר ריק, ואני מצאתי את עצמי נכנס ממש ממש מאחורי גבו של ראש הממשלה יצחק רבין. באותן שניות שמתי לב גם שמישהו מנסה להכניס איזה צעד ככה במרווח הצר שנוצר ביני לבין גבו של ראש הממשלה, ואני הגברתי צעד קדימה, כדי שאם רק רבין ירצה להתראיין ולענות על השאלות ששאלתי אותו בכל הזמן הזה, הוא יוכל להסתובב ולענות לשאלות שלי. ואז מה קרה? ואז אני שומע כל יריעה. זאת אומרת, אותו בן אדם שניסה להיכנס זה אותו יגאל עמיר, ככל בהחלט, הנראה? בהחלט. הוא הצליח. הוא הצליח, הוא עקף אותי, ואני שומע כל יריעה. בשלב הזה אני עם הפנים קדימה, ואני רואה את ראש הממשלה יצחק רבין, מסובב את הראש אליי, המבטים שלנו הצטלבו, ואני רואה אותו מביט בי ככה מבעד למשקפיים, מבט מבוהל, אפילו הייתה תנועה של ניסיון להימלט ככה עם הידיים. הבנתי שמשהו קורה מאחוריי באותן שניות, אני הבנתי גם שאסור לי לזוז מהמקום שלי, אני עומד ומסובב את הראש ימינה, ומה שאני רואה זה מישהו אתה מחזיק... אתה עם מיקרופון, נכון? כן, לא כן, נכון, אני עם מיקרופון ביד, ואני רואה את... הוא היה מופעל? הוא היה מופעל, אך מסתבר מאוחר יותר שהוא לא הקליט כלום, כי ברגע שנכנסתי לשטח הסטרילי, פשוט מאוד הקבל התנתק מהמכשיר עצמו, קבל של המיקרופון התנתק שם. אבל באותם רגעים אני פשוט מאוד מסובב את הראש, אני רואה את הרוצח מחזיק באקדח, ואני רואה את רשפי היריות יוצאים לכיוון, שתי רשפי יריות יוצאים לכיוונו, של ראש הממשלה יצחק רבין, אני גם שומע את הנשימות הכבדות של הרוצח מאחוריי, ואני מבין ישר ככה שיש כאן התנגשות, אבל... אתה שומע את המילים סרק סרק שיש כאלה ש... אני שומע ברקע, כן, אחרי שהיריות הסתיימו, אני שומע ככה ברקע מרחוק, זה סתם, זה סרק. אוקיי, זה מעניין דווקא, זו עדות מעניינת, כי בתוך... הקונספירציות האינסופיות. כן. הסרק סרק בא מרחוק מאנשים שכנראה גם לא ראו את הסיטואציה. זאת אומרת, זה אנשים ששמעו את היריות, אבל לא ראו מה קרה שם. אני מניח שמדובר באנשים שהיו מאחורי הגדר שהציבה המשטרה,
צריך להבין שהאווירה, מהאווירה שמחה מאוד שהייתה באותן רגעים, שכולם צועקים... הייתה אופוריה, לא שמחה. אופוריה וחגיגה גדולה, וכולם ככה שרים שם שירי שלום, ורבין הביא שלום ומחיאות כפיים. תגיד, לא עיקה בך שכמה קל היה לך להיכנס לשם בלי תעודת לעם, בלי תעודת עיתונאי? מילא נחמה שהסתובבה שם בתור נציגת ידיעות אחרונות. הייתי, אז כן, הייתי. הפתיע אותי מאוד, ואני יכול לומר לך ש... כל הזמן הזה שהייתי בתוך השטח הסטרילי, הרגליים שלי רעדו, ואמרתי לעצמי רק שלא יקרה כאן איזה משהו, שלא יקרה כאן איזה אסון. זה עבר לי כל הזמן בראש, אבל את האמת. יחזקאל שרעבי, הנהג הקבוע של רבין, לא התלווה לראש הממשלה בליל הרצח. כי אני שאלתי אותו בליל שישי, כשנפרדתי ממנו, שאלתי אותו, יצחק, אתה מחר הולך לכיכר? אז הוא אומר, לא, אני לא חושב להגיע לכיכר. יום לפני העצרת הוא בכלל שקל לא ללכת לעצרת? ליל שישי, כשנפרדתי ממנו, אני אמרתי לו, אם תצא לצאת, תודיע לי, אני אבוא. אתה מכיר את החומרים? אתה מכיר למשל את כל השאלות הפתוחות שאין עליהן תשובה עדיין? אתה מכיר? אתה שוחה בחומר הזה? ורביב עבד בשביל מישהו, לא? של השבק. שמפניה. שמפניה. אז אני חושב שגם ניסו להכניס אותו למלכודת, להכניס להם כדורי סרק, ואז הם, שני האחים, החליפו כדורי דום-דום בבית, וזה מה שקרה אותו כשאני שאלתי את המפתח. איך הרגשת עם רבי? מה היה? הוא אומר לי, הייתי מנשים אותו ואני מרגיש כאילו אני מנפח בלון קרוע. כי הכדורים פגעו בריאות. ודאי, קרעו אותו בפני. אז אתה יודע מה אמרת לי עכשיו בעצם? שהשבק עקב אחרי יגאל, ידע שהוא מתכנן, צעקו סרק סרק בגלל ששמו לו כדורי סרק. הבעיה היא שמישהו, בכוונה או לא בכוונה, החזיר לשם כדורים אמיתיים, אולי כדורי דום דום, ומדובר במחדל נוראי. כשאני שאלתי איפה המאבטחים עליו, אתה יודע מה אמרו לי? הם עסוקים בלחסום את הצלמים שלא ירדפו אחרי רבין, מהבמה למכונית. הוא היה מופקר. מטר לפני הכניסה למכונית, המאבטח עזב את הגב שלו. בקיצור, יחזקאל שרעבי, חשבתי שתרגיע אותי, במקום זה אתה מטריד אותי עוד יותר ממה שאני מוטרד. כן, אני מוטרד. כמו שמסבירים את זה, וכמו שהיה משפט, וכל זה, זה לא מוצא חן בעיניי. יש פה דברים לא נקיים. אני טוען שבבוא היום אנחנו נדע את האמת.
אני זוכר את יצחק יורד משם, מאיר איזה הערה על הבלון של מרץ שהיה שם בניגוד להוראות, כן. אומר תודה לז'אן פרידמן ולצ'יץ' ומדבר קצת עם גידי גוב ומחבק את אביב גפן שאז במחלוקת כן שירת, לא שירת, ונפרד משימון ויורד במדרגות ושם כשהוא נמצא על המדרכה ואני, איפה אתה היית? אני הייתי במדרגה השלישית מעליו, כמה פסיעות מאחוריו. ממש מאחוריו? משמאלי ראש עיריית חולון מוטי ססון, מימיני נומי לויצקי, אליזה גורן, ואז אתה רואה את ההתקהלות הזאת, המאבטחים סביבו, הדלת של... שמעת את העיריות? בוודאי, ראיתי את הרוצח, ראיתי את הרוצח עומד מולו, ראיתי את שלושת הבזקי האש שיוצאים מהאקדח, גם שמעתי את הצעקה, אני לא יודע אם זה היה סתם, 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 או סרק, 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 אבל הייתה בהחלט צעקה. שלא ידוע עד היום מי קרא אותה. אנחנו לא יודעים, למרות ועדת החקירה בראשותו של הנשיא לשעבר מאיר שפר. ואז שמענו את העיריות, ראינו את הלהבות יוצאות, הייתה קצת בעלה, יצחק נפל על השולחן, ואז אני זוכר שאליזה אמרה לי... על המדרכה. על המדרכה, ואז כל המאבטחים שכבו עליו, ואז אליזה סיפרה לי, אמרה לי, תשמע, זה תרגיל של השבק. אמרתי, תשמעי, לא נראה לי שעושים תרגילים בשבק, במוצאי שבת, בכיכר העיר. ואז הוא נכנס לאוטו ונסע, ואני רצתי לשפת המדרכה, כדי לבדוק אם יש דם או לא, אם הוא נפצע או לא. ולא ראיתי טיפת דם אחת, ושמחתי מאוד. ואז, על הקיר ממול, ראיתי, זו תמונה שאני אשא איתי עד יומי האחרון. ראיתי את הרוצח יגאל עמיר מוצמד לקיר, איפה שהיום יש את הכתובות ממול, ולופתים אותו שוטרים ואנשי שירות ביטחון כללי, והוא עם חיוך שלא ממש לרגע משפתיו, כמו חתול ש... זה, וקצין משטרה בכיר עם איש שבק רבי מי ייקח מנו את האקדח. קונספירציה. טוב, אמרתי שהתנגדנו, אבל בשנים האחרונות... בוא נגיד, היה משהו שהדחקתי כל השנים, כאילו, אתה יודעת, נפגשתי עם אחי אחרי יומיים בחקירות, רציתי, לחצתי עליהם ופגש איתו, כי רציתי לראות שהוא הכל בסדר, שלא קורא לו כלום. והשאלה הראשונה שהוא שאל אותי, כאילו, למה הוא לא הגיב לערב? הוא ירה בו כדור על הפוינט, הוא אמר שהוא לא זז, הוא הלחץ עוד פעמיים. הוא אמר שהוא לא זז, הוא הלחץ עוד פעמיים. זה נראה במציאות. מיד לאחר היריות, רבין מסתובב לאחור. את הנושא של הסרק סרק, מאחר ולא נמצא איש שבא ואמר, אני שמעתי את זה. מה שאני חושב שזה משהו שהתפתח לאחר מכן, אני לא מאשים בזה איש, אני לא חושב שנאמרה אמירה כזו. מה שהראיתי, אחד המפתחים שהוא צעק, זה כדור הסרק, זה כדור, זה מה שאני אומר עוד. שמענו את היריות, זה היה ירי חסיד די עמום. שמעתי גם את הצעקות סרק סרק. שמעת צעקות? כן. לאיזה כיוון? לכיוון מעליי. יש לך... עד פעם. תעובדה שמישהו צעק סרק, זה שיגע אותנו. כל הזמן ישבנו וחשבנו, אולי אפשר למצוא, אולי זה הוקלט, אולי אפשר לתת את זה למעבדת קול. אמת שנאמרו המילים סרק סרק. נאמרו המילים האלה, והאיש שאמר אותם נחקר על ידי אישית. אתה חקרת את האיש שהודה שהוא צעק סרק? כן. מי זה? אני לא אגיד לך מי זה, זה איש ביטחון. אם היה דבר כזה ולא הגיע אלייך, מה המשמעות של זה? מה אני אגיד לך? אני הייתי די המומה. גם בדיעבד אני אומרת, אם היה דבר כזה, ואתה אומר לי שיש דבר כזה, אני הייתי בהל. אני אומר לך היום, אני בהל. הוא נפגע משלושה כדורים שפגעו בבית החזה, ללבטן ובעמוד השדרה.
מה היו הפגיעות בו? הייתה לו פציעה אחת בחזה קשה ביותר שפגעה בעמוד שדרה ובכלים הגדולים של יד הלב. אבל היא אמרה, בן, אין לי תשובה לחור הזה בחולצה ובגופייה, בפרונט, הרי ידוע שיגאל עמיר ירה מאחורה, מי יכול לענות על הדבר הזה? אני חושב שזה חור יציאה, אבל אני לא מתכוון להופיע פה בתור עד מומחה. אני נדמה לי ששני הכלים נמצאו בגופה. לא היה פצע יציאה מחוץ לגוף, לא היה פצע יציאה. פצע יציאה מחוץ לגוף לא היה. ולמה זה חשוב? זה חשוב כי שני פצעי כניסה היו, שני כלים פתולות מצא. אם יש גם פצע יציאה, כלומר היה כדור שלישי יגאל עמיר הולך הבית. A sister of a friend of my sister, she was in the car that he was given, and after he was shot he actually collapsed on her. She's actually in treatment now for shock, but it was a very bad situation. סעיפים שמראים קודם כל באופן כללי שהידיים של יגאל עמיר נבדקו חצי שעה אחרי שעת הירי המדווחת, זה שלושת רבעי שעה אחרי שעת הירי האמיתית דרך אגב, והבדיקה שנעשתה היא תקפה במשך שעתיים, לא נמצאו שום סימני ירי על ידיו של יגאל עמיר. יש לנו מסמך מהמשטרה, אחד. שתיים, הכדורים שהוצאו כדור אחד או שניים, זה גם כן בדיבייט, לא ברור, כדור אחד או שתיים הוצאו מגופו של רבין במשך הערב הלילה הזה. הכדורים האלה הכילו נחושת, בלי להיכנס הרבה לפרטים. לעומת זאת, המשטרה הביאה את המקטורן, את המעיל של רבין עם אחורי ירי, ובחורי ירי האלה בדקו מה יש מסביב, אין סימנים של נחושת כלל וכלל. כלומר, אנחנו טוענים, לא אנחנו, המשטרה, שפה אין נחושת ופה יש נחושת. כלומר, הכדורים שנמצאו בגופו של רבין לא עברו דרך המקטורן שלו, איך זה יכול להיות? שלוש, מספר הכדורים והמרחק שלהם. יש עדות משטרתית מהמז"פ, מהמחלקה לזיהוי פלילי, שהכדורים פגעו בטווח, כלומר הקליע של האקדח שירה, של כלי הירי, היה בטווח אפס. כלומר, יש פיוח מסביב לחור. לעומת זאת, כל העדויות, מהשבק, ועדת שבק, עד דוקטור היס, דרך האנשים שראו בסביבה וכן הלאה, כולם ראו שהטווח היה, כל אחד מדווח טווח אחר, בין חצי מטר למטר וחצי, זה הטווח. כלומר, לא יכול להיות שהכדור שנכנס לרבין, ככה מלפנים, וגם זה יש דיווחים מהבית חולים, אני לא יכול להראות לכם את הכל, אבל השלב הבא אנחנו אומרים, ויש עוד מספר הכדורים, ונתן יתקן אותי או יוסיף אם הוא ירצה כאן. בשלב הזה אנחנו עוברים למסמכים מבית החולים, ובמסמכים הוא הגיע, קודם כל איך הוא הגיע לבית החולים? אז זה לא בכל מקום מדווח שהוא הגיע ברכבו, נכון? מסמך המיון המקורי מראה שהוא הגיע בניידת טיפול נמרץ,
ועם מסיכה על פניו, עם טובוס על פניו, כולה. אז מה אנחנו מוצאים במסמך שדוקטור גוטמן כתב? הוא אומר, קודם כל, בכל המקומות הרופאים אמרו שב-12 דקות הראשונות הם לא ידעו מי עומד, מי הגופה שנמצאת, מי החולה, הפצוע קשה שנמצא שם. הוא הגיע לבית חולים, גם דוקטור יורם לס, גם דוקטור, אתם יודעים מי זה דוקטור יורם לס? הוא היה אז חבר כנסת, תקופה מסוימת הוא היה מנכ"ל משרד הבריאות, הוא היה, אוקיי, ממפלגת העבודה, גם דוקטור סנה, דוקטור סנה, שהיה שר הבריאות, אוקיי? וגם ברבש, כולם אמרו, חד, ויש לנו קלטות, הכל מהקלטות, הכל בערוץ 2, שהוא הגיע מת. כלומר, רבין הגיע מת לבית החולים. אפס, לא היה לו דופק וכן הלאה. ובכן, אנחנו שואלים, אם הוא ראו אותו בסרט של קמפלר, שהוא אחרי השוטינגז האלה ששמעו קפצונים באנשים שוטרים, אמרו שהם שמעו משהו כמו קפצון, פיקה כנראה, ובכן הוא הסתובב והסתכל מי שמה יורה בו משהו, ונכנס לרכבו, להפך אפילו טוענים שיורם רובין שהיה המאבטח האישי שלו, טוען שהוא זינק יחד איתו, הם זינקו ביחד, אם כן הם זינקו לרכב, זינקו לרכב, והוא בא מת לבית החולים אחרי 22 דקות. מה קרה במשך 22 דקות האלה? זאת השאלה. אם כן, הלאה. הוא הגיע לבית חולים, עד שזיהו אותו לקח 12 דקות. אפשר הכל לראות במסמכים. הוא הגיע ב-9:52, ב-10:04 דקות, נכון? 10:04 דקות זיהו שזה רבין ושמו את איך זה נקרא? המדביקה הזאת, רבין עם 22:04, אוקיי? מה קרה במשך 12 דקות? בא דמתי ואומר, אני הבאתי אותו יחד עם יורם רובין ועוד איזה מישהו שומר בבית חולים לחדר המיון בריצה. אם דמתי מביא אותו, הוא לא אומר שזה רבין? צריך היה לדעת מי זה. כן, דמתי שיקר. דמתי לא הביא אותו, הוא הגיע ב... כפי שהיה כתוב בניידת טיפול נמרץ, כפי שהיה כתוב במסמך המיון המקורי, בניידת טיפול נמרץ עם מסכה על פניו, וזה מסביר מדוע הוא לא הוכר במשך 12 דקות. 12 דקות. בינתיים עשו לו כל מיני טיפולים. נכנסתי מפה ורצתי, זאת אומרת, החניתי את הקדילק משמאל, ואיך שאני מחנה את הרכב יצאתי, היה איזשהו איש ביטחון שם עומד בפינה, צעקתי לו שייתן לי אלונקה מיד מיד כי ראש הממשלה פצוע, אבל בצעקות חזקות, אני חושב שגם הסרנה עוד עבדה והכל. וכן הלאה, ואז אנחנו מגלים שהיה כדור מלפנים. אם כן, כמה כדורים היו נורו. אלה אומרים שני כדורים, אלה אומרים שלושה כדורים. מכל מקום, to cut a long story short, נגיד לכם מה האנליזה שלנו. באנליזה שלנו, ואני אספר פה ושם איך אנחנו הגענו אליה. וזה נתן יחד עם יוסי הדר, דוקטור יוסי הדר. אם כן, הוא הגיע לבית חולים, כמו שסיפרתי לכם, עם ירייה מלפנים. במיון הראשוני נאמר שיש לו גם, איך זה נקרא? בחוליה. כדור, ריסוק של חוליה, D5, D6, הגיע עם שוק ספינלי כמו שנאמר, נכון, ואם כן, עם טובוס הוא הגיע עם צינורות חמצן, כן, לעומת זאת, אחר כך מה קרה, אני אספר לכם בקיצור, אם כן, הרופאים ניסו להחיות אותו במשך 30-40 דקות, הכל כתוב במסמך המיון המקורי הזה, עם, נכתב שם שזה נכתב על ידי דוקטור גוטמן, וכעבור 30-40 דקות נקבע מוות בשעה 10:30. כן, ב-10:30 בלילה, בערב, נקבע מותו של רבין, והרופאים התפזרו בעצב רב, כותב על זה גם
אלי ליפשטיין, שהוא טכנאי נתיחה, כתב על זה ספר לפני שנה, חיי בין המתים או משהו כזה, נכון? כן. אוקיי, והוא כותב שם כל מיני דברים על כמה אנשי שבק היו שו. עכשיו, הזמינו את היס, אוקיי, לפני זה, העבירו את רבין לחדר ניתוח, אז העבירו את רבין לחדר ניתוח, והזמינו את הרופאים מחדש, אמרו, אוקיי, תטפלו בו, הם יודעים שהוא כבר מת, אבל אמרו, תראו, יטפלו בו. פתאום הרופאים מגלים עוד שני כדורים מאחורנית, אוקיי? מגלים ומדווחים את כל הדברים האלה, שני כדורים מאחורנית. כשאנחנו מסתכלים על הצילומים, וכשאנחנו קוראים את הדיווח משם, אנחנו מגלים שהתחול, שימו לב רבותיי, מי שמכיר קצת, תחול רוטש ללא דימום, ככה כתוב שם. תחול מרוטש ללא דמם מסיבי. אתם מבינים מה זה תחול מרוטש ללא דמם מסיבי? תחול מכיל בין שליש לרבע של הדם של הבן אדם, כלומר ליטר וחצי בערך. תחול מרוטש בשל בן אדם חי מדמם את כל חלל הבטן, אוקיי? תחול מרוטש ללא דמם מסיבי. מי שיכול לתת השערה מאיפה זה יכול לקרות? מתי התחול כבר לא מדמם? כשהבן אדם כבר מת, זאת אומרת, אחרי 3/4 שעה שטיפלו בו, אחרי 3/4 שעה שטיפלו בו, העבירו אותו ופתאום מצאו שני כדורים מאחור, כאשר אחד מהם גרם לתחול מרוטש, אבל לא דימם. מאיפה באו שני הכדורים האלה? תשאלו את עצמכם. אם כן, יש לנו פה שני כדורים מאחור שלדעתנו מדמים את מה שקרה בכיכר. זה הטענה. הטענה היא... אני לא יודע. אתה תגיד, תשאל אותם. השאלה היסודית היא בעצם, כי זה כבר הם נכנסו למלכודת המסכנים. השאלה מי ירה בו? באוטו. ברכב שלו, מי ירה בו? זאת השאלה היסודית. וזה אנחנו עוד לא יודעים. אבל אתם יודעים מה? מישהו יודע איפה יורם רובין? מה התפקיד של יורם רובין היום? ראש יחידת האבטחה לשמירה, ראש יחידת האבטחה לשמירת אישים של השב"כ. רבותיי, הוא כל כך הצליח, הוא כל כך הצליח שהעלו אותו בדרגה. כל אחד יכול לחשוב מה הסיבה לעניין הזה ש... עזוב, חלק זיקה לו זה סיפור אחר. בואו נדבר על הרצח. אהרון, שימו לב. יש לנו פה את אהרון שבו, שהוא אחד האומנים הגדולים של הארץ שלנו, לפי דעתי. כן. מכל מקום, אהרון, מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לפענח את הרצח ולא מה שקרה קודם עם שמפניה וכל זה, אוקיי? זה יבוא אחר כך. אנחנו רוצים לדעת מי ירה באוטו ברבין ומלפנים. כי שלחנו את התמונות, יוסי אדר שלח את התמונות ל... קבוצה של רופאים מומחים בשטחיהם בכל העולם, מארצות הברית, דרך הודו וכן הלאה, יפן, גרמניה, וכולם ראו את הצילום שהראו בטלוויזיה, ובצילום הזה מראים חוליה מרוסקת, אוקיי? כמובן שכל הרופאים אומרים, כולל דוקטור ליפסון, שהוא הרנטגנולוג בארץ, מבית החולים הדסה בירושלים, כולם אומרים, ואנחנו יודעים, שבעצם לא רואים את החוליה מרוסקת, לא יודעים אם היא מרוסקת, יודעים שזה בהשלכה באותו קו של החוליה. אבל שימו לב, אצל דוקטור היס בדוח הפתולוגי נאמרו שני דברים. דוקטור טפלון. נאמרו שהכדור פגע בשער הריאה, לא רואים שום פגיעה בשער הריאה השמאלית. על אחת כמה וכמה, כשיש לנו את הדוח המיון הראשוני, מה אנחנו רואים שם? שיש עיוור תקין מצד שמאל. עיוור תקין מצד שמאל, כלומר אין ירייה בצד השמאלי. אז מאיפה יש כדור בצד השמאלי? תשאלו את עצמכם. פה יש בתחול המרוטש, פה יש כדור שלא היה קודם גם כן, וכן הלאה. מה קרה? לעומת זאת, דוקטור איס כותב, שימו לב, בדוח שלו, הוא כותב, אין שברים בעמוד השדרה. עכשיו תשמעו, למה הוא לא כתב אין שברים ביד, או בראש, או ברגל? כדי לחסות, אין שברים! דוח, הם אידיוטים מושלמים, אלו. אין שברים בעמוד השדרה. אם אין שברים, מה אתה כותב? אז יש פה משהו, אז היה כנראה, כיסית? איך הגיע? עכשיו תחשבו על עוד משהו. דוקטור איס הגיע לנתיחה כזאת בבית חולים מיכילוב, זה אתם יודעים? הוא לא עשה את הנתיחה באיזה,
איך הוא הגיע, למה הוא לא, כשקראו לו באמצע הלילה, שאלו אותו, שקראו לו מהר לבית חולים איכילוב, הוא אומר, תביאו לי את הגופה, וזה, לא, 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 אתה חייב לבוא לאיכילוב. מה קרה? יש חשש להפיכה. הביאו אותו לאיכילוב, אז הוא רץ מהר עם הטכנאי שלו, הביאו את המכשירים, זהו, וזה לא בזירה שלהם, זה לא בבית שלהם, בכל אופן, זה סיפור נוסף. רבותיי. כל ישראל מירושלים, שלום רב, עכשיו חצות והנה החדשות מפי יהודית בן יעקב. ראש הממשלה יצחק רבין נרצח הערב בתל אביב בידי מתנקש בסיומה של עצרת התמיכה בממשלה ובמהלכי השלום שהייתה בכיכר מלכי ישראל. מתנקש יחיד ירה בו מטווח קצר כשעמד להיכנס למכוניתו. מן הירי פגע כדור אחד בראש הממשלה בחזהו ושני כדורים נוספים פגעו ופצעו את ראש צוות שומריו של מרבין. מיד לאחר ההתנגשות הוחש מרבין לבית החולים איכילוב והועבר לחדר הניתוח כשאשתו לאה לצידו. ואולם לאחר זמן קצר שבו נאבקו הרופאים על חייו, הכריע אותו המוות. באותו זמן היו כבר בבית החולים כל שאר ראשי המדינה ובהם הנשיא ויושב ראש הכנסת והשר שמעון פרס. זמן מה לאחר מכן יצא ראש לשכתו של מרבין איתן הבר אל העיתונאים באיכילוב ובכל מחר מסר הודעה קצרה על מותו של ראש הממשלה. הוא הודיע כי הממשלה תתכנס עוד הלילה לישיבת אבל בתל אביב. על המתנקש נמסר כי הוא סטודנט למשפטים באוניברסיטת בר אילן, בן 27, תושב הרצליה ושמו יגאל אמיר. הוא אמר לחוקרי המשטרה כי תכנן את מעשהו בקור רוח ואין הוא מתחרט על מה שעשה. הוא סיפר כי פעל לבד. נמסר כי המתנקש הוא מחוגי המתנחלים ולפני כמה חודשים השתתף בהתנחלות מעלי ישראל ליד ברקן. נשיא אוניברסיטת בר אילן ניער את חוצנו ממעשהו של המתנקש שלמד במכללה שלו, אשר חרתה על דגלה גישור על הפערים בין כל חלקי העם. הוא כינה את ההתנגשות מעשה מוקצה. ראש הממשלה יצחק רבין נולד לפני 73 שנים בירושלים. התחנך בבית הספר החקלאי כדורי ואחר כך התנדב לפלמ"ח. במלחמת העצמאות פיקד על חטיבת הראל ושרת בצה"ל בתפקידים שונים. אלוף פיקוד צפון, ראש אג"ם, סגן הרמטכ"ל, עד שהתמנה לראש המטה הכללי, בפיקודו ניצח צה"ל על צי"ת. עמדתי בחדר מיון ליד הדלפק של האחיות, הייתי בטלפון עם אשתי, באזור עשר זה היה, אמרתי לה, נגמרה ההפגנה, סך הכל עבר בשקט, מיון היה די שקט בשעות של ההפגנה, כל הכבישים היו סגורים. כמו שאני מדבר איתה בטלפון, אני שומע איזושהי סירנה בתוך בית חולים, שאנחנו לא רגילים, זה אמבולנסים, מכבים את הסירנה בכניסה. נכנסתי מפה, ורצתי, זאת אומרת, הכניתי את הקדילק משמאל, ואיך שאני מכנה את הרכב, יצאתי, היה איזשהו איש ביטחון שם עומד בפינה, צעקתי לו שייתן לי אלונקה מיד מיד כי ראש הממשלה פצוע, אבל בצעקות חזקות, אני חושב שגם הסרנה עוד עבדה והכל. אני זוכרת את עצמי, את רבין, ואנחנו מתקדמים לחדר הטראומה. הכנסת אלונקה פנימה, על אלונקה מוטל גבר מבוגר, חיוור או אפור לצורך העניין, עם חליפה שנראית חליפה מאוד איכותית, אני זוכרת בדש שהיה מוטל הצידה, הייתי טעת בכיס. נכנסים, מעבירים אותו למיטה, למיטת הטיפולים, ובעצם מתחילים בטיפול, כשהוא מגיע הוא לא נושם, אנחנו לא מצליחים למשש דופק. ניגש לבן אדם למעשה, למעשה הוא מת. אין דופק, אין לחץ דם, האיש ללא רוח חיים. המאבטח נכנס לחדר, בעצם צועק איזה אסון, איזה אסון. ואנחנו מסובבים אותו צד ימין, צד שמאל, ורואים שני פתחי כניסה של כלילים, אחד בצד ימין, גם שניהם ככה נקרא לזה בגב, גב תחתון, אחד מצד ימין, אחד מצד שמאל.
הייתה לו פציעה אחת בחזה קשה ביותר שפגעה בעמוד שדרה ובכלים הגדולים של יד הלב. הוא נפטר כתוצאה מפגיעה רב-מערכתית שמשולדת מאובדן הדם המסיבי והפגיעה בעמוד שדרה שלמעשה התרופק. זה נקרא שוק ספינלי גם. עם הסטטוסקופ על הריאות, אז בעצם אני מסתובב ונופל לי האסימון, זאת אומרת, אני קולט מי זה, אבל אף אחד לא אומר את השם, זאת אומרת, אני כזה לא עולה השם פנימה. אנחנו בדרך כלל לא מסתכלים על הפנים. זה נשמע מוזר, אבל אתה לא מסתכל על הבן אדם, ולרוב אתה לא יודע, לא שואל יותר מדי שאלות, לא בשלב זה, על נסיבות האירוע. עם הסטטוסקופ על הריאות, אז בעצם אני מסתובב ונופל לי האסימון, זאת אומרת, אני קולט מי זה, אבל אף אחד לא אומר את השם, זאת אומרת, אני כזה לא עולה השם פנימה. אנחנו בדרך כלל לא מסתכלים על הפנים.
זה נשמע מוזר, אבל אתה לא מסתכל על הבן אדם, ולרוב אתה לא יודע, לא שואל יותר מדי שאלות, לא בשלב זה, על נסיבות האירוע. אחר מכן מתחילה בעצם ההתנפלות של כל הצוותים. אנחנו פותחים במספר פעולות החייאה. הפשטה, חסה של אירועים. החיבור וריד, עירוי כדי לתת לו נוזלים, וניקוז בית החזה, וחזר הדופן. כלומר, הופיעו סימני חיים כלשהם, וזה אומר שהבן אדם עדיין בכל זאת חי. אני דיברתי עם הרופאים שניתחו את ראש הממשלה. ראש הממשלה למעשה הגיע לבית החולים ללא רוח חיים. ה-EKG היה קו ישר. היה לו ריסוק מוחלט של מערכת העצבים באזור המותניים. הרופאים עשו את כל מה שהם יכולים. היה ריסוק של הטחול. הוא קיבל 20 מנות דם. דוקטור דוד חן, שלום. שלום. שלום דוד. גם אותו אתה מכיר, אריה? אנחנו מכירים. אנחנו למדנו ביחד רפואה. בן כיתתי. ניתחנו את הגבייה באנטומיה, כן. בן כיתתי. אני מקווה שזו הייתה גופתו של רבין, כי אתה טוען... לא, לא, לא. אתה טוען שלא יגאל עמיר רצח אותו, נכון? אני אומר שיגאל עמיר לא יכול היה לרצוח אותו. ואני אסביר למה. יש לי כל המסמכים של המעבדה לזיהוי פלילי. שם אנחנו יודעים שיגאל עמיר נורה מאחור עם כדור עופרת שמתחת השכם הימנית פוגע בחוליה השישית או החמישית של בית החזה ונוחת קדימה ונתקע בין הצלע הראשונה והשנייה. הטווח שלה היה 45 סנטימטר מאחור. הכדור השני הוא כדור שנורה מהמותן השמאלית לכיוון מעלה, עובר את הטחול, את השרפת ונתקע
בית החזה השמאלי. כלומר, כדור בא מלמטה לכיוון מעלה, והוא בטווח אפס שאופייני לו טיוח וקרעים. יגאל עמיר היה מאחור ולא היה בטווח אפס. כדור שלישי בא מחל מלפנים, כדור טוטו. שני הכדורים הגדולים הם כדורים מאופרת, שגם נשאר סימנים של אופרת בג'קט, בחולצה ובגופיה. מה לעשות שליגאל עמיר במחסנית היו כדורי נחושת, נקרא פול מטל ג'קט, שבארבעה הוא קדח חור ב... תגיד, איך כל זה מסתדר עם העובדה שיגאל עמיר מודה, וגם היום, אחרי שהוא כבר יושב 20 ו... תקשיב, אני לא רוצה להיכנס למה הוא הודע. אני יודע למה הוא הודע, אבל זה לא רלוונטי. לא, אז אנחנו גם רוצים לדעת. עכשיו, מה שהרשיע אותו זה ההודעה של יגאל עמיר, ודבר מה נוסף הוא אומר השופט, זה עדות שאי אפשר להרער עליה, שזה התמונה שבו רואים את יגאל עמיר יורה ברבים. כן, את זה שכחתי, שזה בעצם גם צולם. צולם. כל אחד יכול היום להיכנס לתמונה הזאת, ועכשיו תסתכלו שזה זיוף מוחלט מההתחלה עד הסוף. דיברתי עם קמפלר. קמפלר צילם אנלוגי בצבע. אנחנו קיבלנו את זה אחרי חודש וחצי דיגיטלי, שיכולים לעשות מה בא להם בראש. עכשיו, תראו חמישה דברים. קודם כל, הראש של יגאל עמיר קטן ב-50% מהראשים של כל האנשים מסביב. קמפלר זה שני... הצלם שצילם שם, עמד בגלל נכון, וצילם. נכון. עכשיו תראו, תסתכלו על התמונה. הראש שלו קטן, של יגאל עמיר, מכל הראשים מסביב ב-50%. לא מצויר עליו פירות, ליגאל עמיר היו פירות לאמצע הלסת, פירות גדולות מאוד. יגאל עמיר, רואים שהוא יורד... מי רצח אותו, תגיד? רגע, תקשיב רגע, תקשיב. לא, זה אני רדיו, נגמר לי הזמן. זה אייטם קצר. נגמר לך. ודבר שני, כל ההבק הזה של הרבין זה ציור, כי שום הבק לא נמצא על הגב שלו. ואתה יודע, בישראל, שיש דבר כזה, צריכים להיות 20-30 שותפי סוד, אלה שראו, אלה שהיו, אלה שזייפו, ואתה אומר 25 שנה, כולם שותקים, שום דבר לא יוצא, זייפו פה תמונות, אגב, הטכנולוגיה שלא הייתה קיימת לפני 26 שנה. גם אני עשיתי סרט על רצח רבין. אני מכיר את כל הסימני שאלה, אתה כמובן לקחת את כל מיני דברים קטנים ועשית מהם פילים. לא קטנים, לא קטנים, יש איתם, כל האחרון נאמר, אבל זה על איזו פלילי, אל תגיד קטנים, אוקיי? אני גם מכיר את החומר הזה. סרו פרינט, שהיה צריך לראות צורה של האקדח על היד שלו, לא ראו את זה תוך 20 דקות שלקחו אותו. אז כל העדויות במשפט יגאל עמיר גם הכל מומצא, נכון? ולמה הוא באמת הודה בזה? למה הוא הודה ברצח? תקשיבו למה ש... היה בעדות. קמפלר אומר, וגם כל האחרים ידעו, שהכדורים היו כמו קפצונים, אוקיי? תקשיבו לעדויות, לשים לב לעדויות, לא לתיאוריות. אבל אף אחד לא רוצה לשים להיות, יש אתר, כל אחד יכול להיכנס לאתר שלי, שדוקטור דוד חן, רצח רבין, יש שם... טוב, דוקטור חן, תקשיב שנייה, אנחנו עוברים למרואיין הבא, תישאר בהמתנה, אתה מוזמן גם להקשיב. אני אומר דברים חתוכים, מה דברים החתוכים? רבין הגיע לבית חולים עם כדור אחד שנורה לפנים, כדור שפגע בעמוד השדרה ושיתק אותו. ביום, במיון, נקבע מוות, יש נייר כתוב, נקבע מוות, נייר במיון. לאחר מכן, מה עושים רופאים אחרי שהם קובעים מוות לחולה? הם עוזבים אותו, הם לא מתפללים שם, עוזבים אותו. כעבור זמן מה, אם אני מסתכל על המסמכים רפואיים, אני פתאום רואה שקבעו מוות עוד הפעם. אחרי הניתוח, כלומר הוא עומד פעמיים. זה יכול להיות שהוא עומד פעמיים, ואז אני קורא שבמיון כתוב שהוא הגיע עם עברור תקין בריאה שמאל, אבל היה לו כדור בריאה שמאל, אז איך יכול להיות עברור תקין בריאה שמאל? ואז אני קורא שבניתוח הורידו לו את החול, אז במיון לא היה לו כדור, ובניתוח פתאום הורידו לו את החול, כלומר היה לו כדור. אז כדור נכנס בין המיון וניתוח, לא לפני זה ולא אחרי זה. זה בדיוק הקטע שנכנס כדור. עכשיו, אם כתוב שם, בנוסף לכך, שאין דימום מסיבי. עכשיו, מה זה דימום מסיבי? אני יכול למצוא לך, אני מצאתי באינטרנט, איך אדון יהודה איס
העיד בקשר למוות של אישה שקיבלה כשנפטרה כתוצאה ממכה, שסב מכה, לא כדור, ספגה בחול, בגלל הדימום. חול זה איבר מאוד מדמם. כל הבטן הייתה צריכה להתמלות בדם. כך שאם זה אין דימום מסיבי, כלומר, כדור קיבל כשהוא כבר היה מת, לא כשהוא היה חי. וכאן אנחנו מתחילים להתפתח את כל הדברים. חוץ מזה, יש את כל מיני דברים אחרים. כמו למשל, הכדור שנכנס בו, לפי ברוך גלדשטיין, שזה איש משטרה, שבדק את הבגדיו, הוא אמר מפורשות, שכדור שנכנס ברבין לא הכיל נחושת. הוא אמר מפורשות, לא הכיל נחושת. לעומתו, הגיע ברנרד שכטר, כשבדק את הכדורים, ואמר שכדורים הכילים נחושת. במילים קצור, כדור שנכנס בו, וכדור שיצא בו, הוא פתאום השתנה מבחינת ההרכב שלו. דבר בלתי אפשרי. מרחק ירי, זמני ירי, שום דבר לא מתאים. כל התיק הפלילי הזה, זה ממש, אתם מבינים מה? קפקא כתב את המשפט, יכול להיות שהוא פשוט ניבא את המערכת המשפט בארץ, לא יותר מזה. מי שצופה בך שואל את עצמו, שואל אותך מר גפן, האם יגאל עמיר ירה שתי יריות בגבו של ראש הממשלה או לא ירה? שלילי לחלוטין. הוא ירה כדור, אני לא יודע אפילו כמה, אבל כדור שהוא ירה כנראה היה סרק, כיוון שלא הכדורים האלה, לא הכדורים האלה שפגעו ברבין והרגו אותו. יש שני כדורים, יש שני חורים בגבו של ראש הממשלה. שני חורים בגבו שנורו לתוך רבין לאחר מותו על מנת להפליל אותו. רבין הגיע לבית חולים עם כדור אחד בלבד שנורה מלפנים. ויגאל עמיר עד היום חושב שהוא זה שרצח את ראש הממשלה, או שבשיחות איתו אתה שם לב שהוא רוצה לדעת עוד קצת? הוא כבר טוען היום שיש המון דברים שלא מתאימים, שמשהו הוא לא מבין מאיפה זה בא, קפץ לו. למשל, ב-27 לנובמבר 1995 הוא אמר לגמליאל, החוקר שלו, יש פה קנוניה. אז גמליאל אומר, מה פתאום? אתה נתת את זה מאוד פשוט. הגעת, עשית וזהו. אומר, למה לא ראה רובי? מי מצא צרק? הוא מנסה לשכנע את המשטרה, תלכו ותחקרו. מה קורה פה? הם לא רוצים, הם נעולים על הדבר. אחר כך, בשלישי לדצמבר 95, הוא מופיע בבית המשפט, ואומר להם, הוא נכנס לבית המשפט, וצועק לעיתונאים, למה אתם לא מספרים שנרצח המאבטח? שואלים אותו, למה אתה, מי רצח? הוא אומר, זה שצעק, סרק, סרק. הרי ברור שאם הוא יודע שם, נניח הוא קיבל את השם בכלא, בבית הסוהר, את השם של הרוצח כביכול, אם אין לו שם, הוא לא יכול היה לדעת מצעק, סרק, סרק. הוא חייב לדעת מצעק, סרק, סרק. אחרת הוא לא יכול היה לקשור את השני האנשים האלה. אומנם, הוא מכחיש את זה. יש כל מיני סימנים שמדובר על האיש שכנראה אולץ בצורה כזאת או אחרת לעבוד בשביל שבק. ובשביל השבק הזה, ובשביל השבק, הוא לא רוצה להודות. הוא לא רוצה להודות בכך. ולכן הוא מנסה ללכת בין הטיפות. לא להודות, מצד אחד להגיד, מצד שני לא להגיד את הכל. כבר 13 שנה, נתן גפן, אתה נתקע בחומה. אתה חושב שיש עוד כמה שנים עד שתתגלה האמת לשיטתך? אני לא נביא. האמת, כל האמת, אולי הם עוד לא יודעים, אבל העיקר אנחנו יודעים. כלומר, לא רק אנחנו, יש הרבה אנשים שיודעים את האמת. איך זה יגיע להמונים? איך זה יגיע לכך שכולם ידעו את זה, שיבינו את זה, שאנחנו חיים במשטר של כביכול דמוקרטי, ולא יותר מזה, את זה אני לא אומרים את זה, הנבואה לפני 2,000 שנה. נתן גפן, תודה רבה לך. יש שאלה, ממש שאלה, שאף אחד לא נוגע בה. חצי שנה לפני הרצח, בכותרות ענק בכל העיתונים זעקו, ועלול פעיל ימין קיצוני לפגוע ברבין. אפילו כרמי גילון התנבא, והוא אמר שהוא לא חייב לצאת מההתנחלויות, הוא עלול לצאת מהרצליה. עכשיו אני שואלת שאלה, ריבונו של עולם, דקה אחרי הרצח, אותו שב"כ הודיע
שדמותו וזהותו של התימני הקטן ידועה לו, וגם שני הניסיונות הקודמים שלו לפגוע ברבין גם ידועים להם. למה לא חוסל אמיר על הניסיון הראשון לפגוע ברבין? אני רוצה את השאלה, שאלתי את כולם. אף אחד היום לא קיבלתי תשובה לזה. זאת שאלה שאף אחד לא שואל. לבדיקה שבו רבין נפגע, מקדימה ומאחור, וזה אושר. למה לזה לא נפתחה חקירה? למה כיסו את זה? למה זה נעצר כל הדבר הזה? באמת אם זה חשוב לעם, וזה חשוב גם לנו, למה בעצם הגיעו למצב שבו החליטו לא להמשיך לחקור? זה הרי חשוב לכולנו, חשוב לאמת, חשוב לדעת. יגאל עמיר בסופו של יום, מה אתה רואה בתוך העיגול? מה אתה רואה בתוך העיגול? אנחנו רואים את הדמות של יגאל עמיר. זה מורדי, זה הסטודנט. אוקיי, בוא נמשיך, בוא נמשיך. והנה נעלם, אין כלום. בסדר, אוקיי, זה רגע, כל כך זה צילום חובבני של מישהו שעמד במקרה. זה לא בדיוק, לא, לא עמד במקרה, לא. הוא לא עמד במקרה, אדון קמפלר, הוא היה איש שבק, צלם של השבק. והשוטר שנתן לו לעלות לגג, ידע בדיוק מי עולה ואישר לו לעלות. וזה אני רוצה רק לעשות אתנחת. אוקיי, לא, רגע, אנחנו נגיע לזה. זה נשכח. ראש הלשכה של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, היה איתן הבר. באיזשהו מקום זה עלה שבאותו ערב, אחרי הרצח, הוא נתפס על ידי השומר במשרד הביטחון, מנסה להוציא מסמכים. והוא זרק שם איזשהו תירוץ, שהוא לא רצה שיקחו את המסמכים, והוא לוקח אותם למוזיאון צהל, בלילה של הרצח. שאלה, מה הוא עשה שם? אם? תשרו. עכשיו שאלה על יודרש יורם רובין, גם כן סיפור נפלא. האקדח שלו נעלם באותו ערב. הגרסה שלו הייתה, הוא נפצע, והוא נתן את האקדח למישהו שלא יקחו אותו ערבים. באיכילוב. מה הפציעה שלו הייתה, ומה הטיפול שהוא קיבל, אני מבקש מהצופים החכמים באשדוד לנחש, זה היה יוד. סריטה. כן. אז הוא נתן את האקדח שלו, שזה, אם הוא ירה, בוא נאמר ככה, אם הוא ירה, זו עדות, זה כלי נשק שיכולים להצליב בין כדור שנכנס כן. בחזה. עכשיו אני שואל אותך, עם כל העובדות, הרי בסוף היה משפט. אני אשמח על זה למשפטן, היינו אצל רחל רבין, אחותו של רבין, במנרה. היינו עם בעלה, היא הייתה עדיין עם בעלה, זיכרונו לברכה. אני הלכתי עם רחל לחדר לראות את הסרט, אמרתי, תראי סרט אילם. והיא ראתה אותו כמה פעמים ואמרה, אני לא רואה שום דבר. חזרנו לחדר, לסלון, בינתיים רפי בעלה היה שם עם בעלי, חזרנו לשם עם בעלי ועם אורדין בועז שפירה, חזרנו לשם ומה אומר רפי בעלה? הוא נורא במכונית. היגיון פשוט. אם לאה רבין שהייתה על ידו אומרת שהוא לא נפגע, ומנהלת הלשכה שלו גורן, מרים אורן אומרת הוא לא נפגע, לא הייתה טיפת דם אחת בכיכר? אחר כך בסרט ציירו. טיפת דם לא הייתה, העדויות, עמד שם מי שהיה אחר כך אלוף משנה משהו בצד, לא הייתה טיפת דם. יש עדויות, גם של האחים דמתי שעמדו על יד הנהג, על יד הרכב, שסופגו, העדות הזאת משום מה סופגה סודי ביותר, כי היא לא מסתדרת עם הגרסה הרשמית. הוא נכנס לרכב. על רגליו, יש גם דרך אגב טענות או לא טענות, אנשים שראו סרטים מתחנות טלוויזיה אחרות, לא רק את הסרט של איש השבק הזה, שנשלח אחר כך ללונדון לעריכה, והוא הודע שזה מפוברק. וגם השבק מודה היום שהסרט עבר עריכה. אז יש מומחים לזיופים, והם יודעים מה נכנס ומה לא נכנס, ומה אפשרי ומה לא אפשרי. מומחי בליסטיקה, אם הרשף היה אמיתי או לא אמיתי, כבר הוכח שהצילום בידיעות אחרונות, הוא היה מזויף גם כן. זיפו. אז אנחנו מתעסקים עם זייפנים. עכשיו אתה מתעבר על המשפט. המשפט היה משפט, כמו משפטי ראווה במוסקווה. גזר הדין היה ידוע מראש. לא רצו את העובדות. סליחה, יותר מזה. הדוח הזה, דוח שמגר, הופיע יום אחד לפני פסק הדין, כשכתוב כבר שיגאל עמיר הוא הרוצח. היה סגור, לא הלכו לחפש, ולא רצו. הבן אדם הודע. הוא לא הודע, תראה. על פניו לא היה שום סיכוי. יש עוד שאלה. למה? רגע. בכיכר, נגיד, רבין נורא בתרגיל, ואשתו הייתה על ידו, מדוע לקחו אותה
במכונית נפרדת למטה השבק. אם הוא לא נפצע. אם הוא לא נפצע, עוד פעם, אם הוא נפצע, אז הם לוקחים אותה לבית חולים. למה לא לקחו אותה לבית חולים? לקחו אותה למטה השבק ואמרו לה, זה תרגיל, זה סרק סרק. היא צלצלה לבת של דליה רבין ואומרת לה, ירו באבא, אבל זה לא אמיתי. 20 דקות, והייתה מתוכננת באותו ערב מסיבת ניצחון בצהלה, לחגוג את זה שהוא ניצל מהתנגשות. כל הדברים על הציבור לא יודע. טוב, הכל היה מתוכנן, ואז קרה מה שקרה במכונית. לא, אני לא הייתי שם, רותי לא הייתה שם, אבל נכנס בן אדם שלא נפגע, לפי עדויות של אשתו למשל, ועדויות אחרות. וגם מרים אורן. נכנס ללימוזינה. שמה היה בעצם, רגע, אפשר לא לומר... לא נכנס, הוא מזנק. ראית, אני שואל מזנק. שאלה, שאלה טובה מאוד פה של לוי שפי, האם היו סימני ירי בתוך הרכב? הרי אתם כן, מדברים? כן, כן. מדברים, אם היה ירי כן. בתוך היה רכב, היה קטן דם. דם. אדם היה צריך ל... היה קטן דם, אבל דם. לא מאחור, אלא במושב הקדמי, ששם ישב עוד איש שבק שנרצח באותו לילה, יואב קוריאל. מה זה נרצח באותו לילה? נרצח באותו לילה, נורא, במכונית. ונקבר אחרי 15 יום או משהו כזה, הוסתר מהציבור, יואב קוריאל. זה כבר, זה כבר, אוקיי, אתם, אנחנו... אלה עובדות, מה לעשות? העלילה פה מתפתחת, אתם בעצם אומרים פה... אני לא אצחם, אני לא אומרת... אתה לא יודע על יואב קוריאל? סליחה, זה חומר לברכה? לא, סליחה, אתה יודע מה, אני בדרך כלל שולט בתוך חומרים, לא ידעתי. אני מציע שתקרא. אז אתה בעצם אומר שגם בנוסף לרבין רצחו כנראה מישהו שרצו להסתיר, שהוא אולי רצה לומר את האמת. הוא היה באוטו, אולי היה יכול למנוע את הרצח. עם המאבטח ישב מאחור עם רבין, מקדימה ישב איש ביטחון יואב קוריאל. אוקיי, איפה המשפחה נורא... שלו? איך זה שאף פעם לא שמענו? בבקשה, אתה רוצה לומר לי שהשתיקו פה פרשייה של יראה. רצח של גם של איש שבק, חברים, זה כבר נשמע, זה כבר נשמע, לא, אבל יש עובדות, מה לעשות? אבל... נאמר שהוא התאבד והתאבד קשה עם שבעה כדורים. זה קשה להתאבד עם שבעה כדורים, ואנשי שבק היו שם, ויש עדויות, והכל מפורסם. מי שהיום רוצה להגיע לאמת יכול להגיע, כמו שאני הגעתי. אני לא חקרתי, אני רק הצלבתי נתונים, ויש את כל הנתונים האלה בספרים, במאמרים, בסרטונים ביוטיוב. הדברים הם גלויים, אי אפשר להסתיר את זה. ומי שלא יודע, אני שמח שאמרת את זה, שי, כי הרבה אנשים שקוראים לנו קונספירטורים והזויים, הם מדברים מחוסר ידע, אבל יושבת לך פרוטי, שיש בה ידע קרימון. היו אז אנשים, והם עדיין חיים, שחקרו את הנושא עם כל המסמכים, והגישו את זה בין היתר לדליה רבין, או למשפטן בכיר, כמו שהיא סיפרה, והאנשים האלה היו בהלם. אתה תשאל את עצמך, למה המסמך הראשון של חדר מיון, הוסתר, לא נמסר, לא לפרקליטים שלו, הם אמרו את זה, בדקנו. לא נמסר לפרקליטים של יגאל עמיר, ולא נמסר לכן לבית המשפט. עוד משהו okay. בקשר לסרט. אני לא מדברת אם הסרט נכון או לא נכון. אני לוקחת את הסרט כנכון, כי ככה התייחסו לזה השופטים. הסרט נכון. אם הסרט נכון, יגאל עמיר ירה בגבו. אז כבר הראינו שהוא לא ירה בגבו. אבל הסרט ארוך, כשאני ראיתי בפעם הראשונה את הסרט, רואים, ויש עוד מקומות שאתה יכול להגיע, לא לכולם, שמודיעים לך שזה ארור, אתה לא יכול להגיע, אבל יש כן, שרואים את רבין אחרי שרואים את הרשף. מסובב את הגב. נכון, לא נכון. מסובב את הראש אחורנית, ממשיך ללכת. הוא לא נפל, הסרט הזה כבר איננו. כשמראים לנו עכשיו את הסרט, זה איננו. הוא לא מסתכל אחורנית. אוקיי. Okay. עכשיו השאלה, למה עורכים את הסרט בצורה כזאת שמי שיש לו שאלות לא ישאל אותן? Okay. עכשיו, זה הרופאים, אני לא רופא, גם רותי לא, אני מניח. לא. אבל הרופאים שחקרו, אומרים, אם בן אדם שקיבל כזה כדור... שני דום דום. שניים מאחור המילה, אבל כדור שאולי אחד, שפגע בו בעמוד השדרה, בין החוליות האלה שם. ובבית החולים הידיעות... שזה התרסק. בחוט השדרה זה מרכז הצבים. בן אדם שחוט השדרה שלו מתרסק, נופל כמו שק תפוחי אדמה. ובנוסף לזה, אם זה באמת היו שני כדורי דום דום שאח שלו שפצר ועשה, הוא היה אף קדימה כמו טיל, והיה משפריץ דם כמו מי יודע מה. הוא לא זז, בסרט הזה שאתם מסתכלים, הוא מסתכל אחורה. אנחנו שיש לנו בעריכה, שנתנת פריאנטי אומר משהו עם חברת קדישה, לגבי עוד משהו שיכול לחדד יותר, את התמונה, בוא נראה את התמונה הזו, שגם תחדד, ששם הנה רשום, שם הנפטר, יואב קוריאל, אתה מדבר על
איש השב"כ שאתה אומר שהוא חוסל על פי כל העדויות ועל פי ההודעות הרשמיות הוא התאבד, ואתה עושה פה את הלינקג' הבלתי נמנע מבחינתך שהוא למעשה נרצח כי יש לו, זה לא אני עשיתי, אני מביא את זה לידיעתכם, שאתה למעשה אומר שיש קשר ישיר ואחד משמעי לרצח רבין, וכתם אדם שלו הוא בלינקג'. אגב, לא מופיע פה, לא מופיע סיבת הפטירה, בדרך כלל זה מופיע. אוקיי, אז כפי שאתם רואים, יש פה תמונה, שעוד פעם, אני אישית כמה שאני רואה... אז בואו לא ניקח את זה. תראה, בהתחלת התהליך, להחזיר אחורה, יגאל עמיר לא הודע, בישיבה הראשונה בבית משפט, הוא אמר, זה לא אני, לא רצחתי את רבין, ואיפה אותו משפט? הוא אמר, שאם אני אפתח את הפה, אז המדינה תתהפך. נכון. בבית משפט. ואז הוציאו אותו מהר, והוציאו אותו העיתונאים, ומאז לא נתנו לאף עיתונאי להיות בקרבתו. זה קודם כל, אחר כך ההודעה, בוא נחזור לימינו. שיפר מגילון ידע מכל הסיפור הזה מראש. קודם כל, הוא תמיד אמר, הוא אמר ככה, זה היה לפני הרצח, ב-95 באוגוסט, קצת לפני הרצח. שלושה חודשים לפני. חודשיים לפני הרצח. אמר לקבוצת עיתונאים שחייו של רבין בסכנה, מצד מתנקש. הוא אינו חייב להיות מתנחל, הוא יכול להיות סטודנט ספרדי שחום אור, הלומד באוניברסיטת בר אילן, נתגורר בהרצליה. אחרי הרצח, הוא כותב בספר, הוא הוציא ספר שבק בין הקראים, בעמוד 13. רוצח כזה יכול לבוא גם מהרצליה או מדמונה. הוא שם מדימונה, אני מגיע מדימונה. אוקיי. אבל הרצליה תמיד נשארת כשמש בגבעון. תמיד הרצליה. כן. כשהייתי ראש השירות ודיברתי במפורש על אפשרות לרצח ראש ממשלה, חשבתי והצגתי את מודל הרוצח שיבוא מהרצליה או מבית שמש. עוד פעם הרצליה. אוקיי, פעם כן, הרצליה תמיד בעלילה, את אומרת. כן, וזה עמוד 138. אוקיי. עוד. איש במדינת ישראל, לרבות יצחק רבין עצמו, לא העלה על דעתו שיהודי ירצח ראש ממשלה. אף אחד לא אמר, חוץ ממני. עוד פעם, יהודי. אבל, מצד שני הוא אמר, אנחנו חיפשנו, בספר הוא כותב, חיפשנו, או שאחד המאבטחים, אני לא זוכרת, אנחנו חיפשנו ערבי, זה היה בדיוק אחרי רצח שקקי, הם היו בטוחים ככה הוא אומר, ערבי יהיה שם והוא ירצח את ראש הממשלה. אוקיי. אבל, רק רגע, המידע שמסר אותו סטודנט בשירותים, סיפור בשירותים, הוא עבר ליחידה להבטחה 90. בפקודת המבצע, זה כותב גילון, בפקודת המבצע של מערך ההבטחה לקראת העצרת, מאוזכר, תימני קטן בעל שיער שחור ומקורזל שמתכוון לרצוח את ראש הממשלה, עמוד 259. דבר אחרון ומדהים, הוא היה בפריז הרי בזמן הרצח, בזמן בליל הרצח. כן. הייתה ידיעה שראש הממשלה נפגע, נסע איתו מנחם לנדאו מבחירי השב"כ, שהוא היה אחראי על הביטחון בפריז. עכשיו הוא כותב ככה, לאחר שנודע כי רבין מת מפצעיו, אמר גילון ללנדאו, זה ממעריב, מוסף מעריב, יום העצמאות 2001. אמר גילון ללנדאו, כשלוש שעות לאחר שנודע לו דבר ההתנקשות, נדמה לי שאנחנו מכירים אותו, את הרוצח, ואז אוי לנו, אולי הוא מהרצליה או מרעננה. הוא היה בפריז. אוקיי. קודם כל, אין ספק שפה רותי איסקוביץ' בית החולים איכילוב, למנהל שלו ברבש, עם רשימה של 32 שמות של רופאים ואחיות שטיפלו ברבין, עם איום ברצח על ידי יחידת חיסול שתבוא מחול, ומי שכתב את זה, הסתתר מאחורי זה דמות פיקטיבית, אבל ידע בדיוק מי היה בכל חדרי המיון, חדרי הניתוח, עם קשר גם לאנשים שהיו מעורבים במקרה דומה של פגיעה על יד הלב, של רשלנות רפואית, ומהרשימה הזאת, הפלא ופלא, הייתה משפחה ברמת אביב שחוסלה בגז, והיו עוד שנפגעו, והם הבינו את המסר, ואנשים שהיו מעורבים לא ידברו. ומה הדרישה של מוטי קידר? מה הדרישה? לפתוח ועדת חקירה. ועדת חקירה. של חיסול המוני בסוף. חיסול המוני. לא, זה סוג של חיסול המוני, שאתה יודע עוד פעם. זה מעלה עוד... ראש הממשלה המנוח, שמראים בבירור שחוץ משני חורי הכניסה של הקליעים שירה בגבו יגאל עמיר, יש חור שלישי בחזית. ועל החור הזה אף אחד לא יכול לתת הסברים.
כרמי גילון היה ראש השבק בזמן רצח רבין. קונספירטורים מימין ומשמאל סבורים עד היום כי גילון הוא דמות המפתח לחקר האמת מאחורי הרצח. יגאל עמיר הוא הרוצח הבלעדי של יצחק רבין. תגיד, אני ישבתי אצל דליה רבין לפני 3-4 ימים, היא פתחה לי תיבה גדולה, הוציאה את בגדיו של יצחק, המגועלים בדם, והראתה לי את החור הזה מקדימה. גם לה אין שום הסבר על הדבר הזה, והיא דיברה איתי בדם ליבה, והיא, אתה יודע, היא הרי לא רוצה תיאוריית קונספירציה, מבחינתה צריך לחפור בו ולזרוק את כל התיאוריות הללו פנימה, אבל היא אמרה, בן, אין לי תשובה לחור הזה בחולצה ובגופייה, בפרונט, הרי ידוע שיגאל עמיר ירה מאחורה, מי יכול לענות על הדבר הזה? אני חושב שזה חור יציאה, אבל אני לא מתכוון להופיע פה בתור עד מומחה. נדמה לי ששני הכלים נמצאו בגופו של יצחק. שני הכלים נמצאו בגופו, ואני לא יודע לענות על השאלה הזו, כפי שלגבי הבגדים. אתה מאשים? אני במסע לחיפוש החולצה והגופייה שרבין לבש בליל הרצח. איפה הם? לקח אותם השבק מפה. זה אני יודע. השבק לקח את הבגדים? כן. חד משמעית לקחו את הבגדים, כולם ארזו ולקחו השבק. זוכר כמו היום. מה עוד הם לקחו? אני את הבגדים. הנה הרגע הרגיש ביותר בהצעה שלי, ואני רוצה עכשיו לדבר איתכם באופן אישי. הנה הרוצחים. ארבעת אנשים הבאים לא ידעו שזה יעמוד להפוך לרצח אמיתי. הם חשבו שזה עוד פעולת עוקץ. יגאל עמיר המטומטם, הקורבן. אבישי רביב, השותף שלו במחלקת היהודית של השבק. אלי ברק, המפקד של אבישי רביב, שהוא לא איש יציב. כמו כן נשים, הוא שדיין. הוא הרודף של העיתונאית כרמלה מנשה. הרוצחים של רבין לא היו גאונים יהודים, הם היו בריונים, והרביעי חזיקה לו. ראש מחלקת היהודית, שהיה ראש אגף הביטחון של אזור רוסיה בשנת 92, השנה של יגאל עמיר היה בריגה לטביה ברוסיה. אני חושד מאוד שהם הכירו אחת לשני. אלו לא ידעו שזה עומד להפוך לרצח אמיתי. אלא כן ידעו. המממן, ז'ון פרידמן. ראש השבק, כרמי גילון. היורה, יורם רובן. ועכשיו, הנקודה הבעייתית, מכל הנקודות שלי, המארגן שמעון פרס. תדעו משהו. גילון, פרידמן ורובן, כולם הכירו את פרס מאופן אישי, אבל מי הכיר את המזימה? כרמי גילון, שמעון פרס מינה אותו ראש מרכז השלום שלו, עם משכורת $1.5 מיליון בשנה. יורם רובן, היורה, שמעון פרס מינה אותו שומר ראש שלו בליל הרצח. הממנה, פרידמן, ז'ק פרידמן, שמעון פרס עבד איתו אישי על ההבטחה של העצרת האחרונה של יצחק רבין. זה לא יכול להיות מקריות. עכשיו אני מזמין אתכם להסתכל על הסרט הבא. שמעון פרס מתאר את הרצח כמו שזה קרה. בבקשה תסתכלו. Too young to remember, need to begin a new round of talks. The Israeli peacemakers held a rally in Tel Aviv. Miri Aloni, Yitzhak and myself. Yitzhak and I are not such great singers. He had the words of the peace song on the sheet of paper. After we sang out of tune, Yitzhak folded it and put it in the pocket of his jacket. He was shot dead by an Israeli extremist. Listen.
שלושה כדורים בכל אורך. Three bullets went through his heart and through the song. ואז הלכנו לחדר. We went to the room where he was lying on the bed. His body was covered with a sheet up to here. On his face was an expression of peace and maybe irony. It was his typical Rabin smile. I kissed his forehead and said goodbye. Wow! שימן פרס היה בחדר של רבין. שימן פרס ראה את הגופה של רבין, והיו שלושה כדורים ואחת פילח את שיר לשלום. הסדין היה פה, הנה עונה עליונה, הוא לא היה מפספס אותו. הוא אישר כל מילה, שמעתי הערב כל מילה. שלושה כדורים, אחת בקדימה. שמעון פרס היה ראש הממשלה אחרי רצח רבין, והוא העיד בוועדת שמגר. למה הוא לא העיד את זה יותר רציני? למה כראש הממשלה הוא קיבל את המסקנות של ועדת שמגר על שתי יריות בגב, אם הוא ידע את האמת? אם זה לא סיבוך מספיק, הוא שיקר גם כן, שיקר בגדול, כי לא היה חור, אף כדור לא פילח את שיר לשלום, אף כדור. אני אראה לכם, אין לי שקופית, זה חבל, יום אחד אני אהיה יותר מתוקם, אבל אתם רואים את החור פה, ניסוי. השחור הגל, אין ספק, ניסו לשים חור, אין ספק. ואנחנו ראינו את הסרט של נטליה. אם זה שהחור נעלם היום בארכיון ראש הממשלה, אבל ניסו לשים חור של כדור. אבל הדף הזה מחולק לארבע. אם היה באמת חור, אנחנו היינו רואים ארבע חורים. אין רופא או רחות אף אחד שדבר על חור בשביל לשלום. כי אך ורק הרוצחים ידעו שיש דבר כזה, כי הם שמו אותו שם אחרי כן לתאם את הראיות. בגלל זה היס דיבח על ירי מקדימה, והם ניסו לתאם והבינו שזה לא יכול להיות. אחר כך הם פשוט אימו על הרופאים. אבל אם רק הרוצחים ידעו על ניסוי חור הזה, איך פרס ידע? הוא נתפס על חם. מה הוא יגיד בבית משפט? רבין באמת לא שם את השיר בכיס השקט, ולא ראיתי את הגוף, ולא היה סדין, ולא היה חור שפילח את שיר לשלום, ולא היו שלושה כדורים. מה הוא יגיד, שהוא שיקר? כי אין לו ברירה. הוא נפס על חם. תראו, אם אתם שמתם לב, אני לא טענתי שום דבר הערב, אם לא הייתה לי הוכחה מיד אחר כך. עוד מסמך חוסר. קראתי את מוסר רצח רבין לבקשתה של דליה רבין, כשהייתה אז בכנסת, ביולי 2000. ואחרי שהצגתי לה את הממצאים הראשונים, היא העבירה בקשה לגנז המדינה, פרופסור אביתר פרייזל, לסייע לי בחקירה, ובתוך הסיוע הזה הגעתי לממצאים די מפתיעים. אחד מהם הוא חומר מרכזי שמפריך את כל מה שאנחנו יודעים על רצח רבין, והחומר הזה הוסתר באמצעות ההגדרה שלו כסודי ביותר. ואחד הדברים ששכנעו אותה, כאשר הצגתי בפניה את הצילומים מגנזך המדינה, שמראים ששיר השלום זויף. אם הדף מקופל לארבע, איך יש רק חור אחד? אם קליע איכשהו פילח את שיר השלום, איך יכול להיות שבשיר השלום נמצא חור אחד בלבד? והפתרון לזה התברר כאשר ניתחתי את האירוע הגיאומטרית,
ומצאתי שהקנה הוכנס בין דפי השיר המקופלים שישבו בתוך הז'קט של רבין, אחרי שהוא הוריד אותו כשהוא נכנס למכונית, ואז רואים את החור בכיפול, בכפל הקדמי, וסימני רשף בשני הצדדים. את העניין הזה הראיתי לברוך גלדשטיין, שהוא המומחה הגדול של משטרת ישראל בתחום סימני הירי, בכלל בתחום הסימנים, והוא הסכים איתי שאכן הסימנים על שיר השלום מראים, מצביעים על אפשרות סבירה שהירי היה אל תוך דפי השיר המקופלים.